אז שלום שלום, אז מה שבעצם שאלו זה לגבי הנושא של אלמא דשיקרא, שמצד אחד העולם הזה מוגדר כאלמא דשיקרא, מצד שני מתייחסים אליו כאל דבר אמיתי. עכשיו האמת השאלה לא כל כך ברורה, כי כאילו אוקיי, אז יש פה קונפליקט באמת, אנשים פה משקרים. כאילו מה השאלה, אם מראש אנחנו אומרים שזה אלמא דשיקרא, אז זה אומר שמי שמתייחס אליו באופן אמיתי, אז במילא הוא טועה. כאילו אני אתחיל להגיד לך מה אני חושב על העניין. אבל בגדול, השאלה כשעצמה היא לא באמת שאלה. כאילו זה כמו, כולם אומרים שיש פה קיר, אז למה יש אנשים שאומרים שאין פה קיר? כאילו, מה זאת אומרת? כאילו צריך לבדוק מה האמת. אם זה בגדול אלמא דשיקרא. אז זהו, אז מה זה אלמא דשיקרא? אז אנשים אוהבים להגיד אלמא דשיקרא, ושהאמת נמצאת איפשהו שם. כי גם כן, מה זה אלמא דשיקרא? יש כאלה שבורחים מהאחריות, שאתה שואל אותם שאלות, הוא אומר לך, בעולם הזה אי אפשר להבין, כי פה זה אלמא דשיקרא. אחרי שתמות, תגיע לעולם האמת, ואז תבין. זה סיפור. עכשיו בוא נסביר, כן, הבנת? הכוונה היא שבעולם הבא זה לא אלמא דשיקרא, והעולם הנוכחי, החיים הנוכחיים זה אלמא דשיקרא. המושג של אלמא דשיקרא הוזכר ביהדות, אוקיי? והקונספט של אלמא דשיקרא, שפה זה עולם השקר, ואחרי שמתים זה עולם האמת. לכן נקרא עולם האמת, עולם השקר. והנחת עבודה אומרת שאחרי שאתה כאילו עוזב את הגוף, אז פתאום אתה מגלה את האמת. ופה אתה חי בשקר, זה החשיבה. עכשיו נסביר למה זה לא נכון. עכשיו, למה זה לא נכון? הנושא פשוט. מה זה קודם כל, מה זה שיקרא ומה זה אמת? מה זה שקר ומה זה אמת? אמת פירושו להבין את הדברים כפי מה שהם. בסדר, להסתכל על הדברים כפי מה שהם. נגיד, יש קיר, אתה אומר זה קיר. זה נקרא אמת. מה זה שקר? להתחיל לשנות, לעשות שינויים. נגיד, זה לא קיר, זה לא זה, זה לא זה. להתחיל לשנות. כאילו, אם אתה לא מתאים את עצמך לתמונת המציאות, זה שקר. עכשיו, מה זה נקרא אלמא דשיקרא האמיתי? ומה זה נקרא עולם האמת האמיתי? עולם האמת האמיתי הוא פה, ועולם השקר האמיתי הוא פה. כמו שגיהנום וגן עדן זה פה, אוקיי? זה לא שונה. אם תפיסת המציאות של האדם היא נכונה, זה נקרא עולם האמת. הוא בעולם אמת, הוא מבין את האמת, הוא מבין. נגיד דוגמה, נגיד שמישהו מחייך אליך ברחוב, דוגמה, ואתה מבין מה הוא באמת חושב, זה נקרא עולם האמת. אם אתה לא מבין מה הוא באמת חושב, זה נקרא עולם השקר. עכשיו, כנה לגבי כל דבר ודבר, נגיד שקורא לך איזה אסון, אתה מבין למה זה קרה, למה באמת זה קרה, זה נקרא עולם האמת. אם אתה לא מבין למה זה קרה ואתה חושב שזה לטובה, זה נקרא עולם השקר. עכשיו, אולי בהנחה שזה באמת לא לטובה, אוקיי, לא נכנס לטובה, לא, אבל בהנחה שזה לא באמת לטובה, אז זה נקרא ששיקר את עצמך. עכשיו, מה הנושא? הנושא הוא פשוט, השכל של האדם, כל מה שהוא חושב זה נקרא שקר, לצורך העניין. כל מה שהוא חושב, כשאני אומר כל, כוונה כל. כשהוא אומר את המילה אני זה שקר, כשהוא אומר את המילה עולם זה שקר, הכל זה שקר. רבי נחמן אמר, את זה תקבלו ממני, שלא להטעות את העולם הזה לא יטעה אתכם, כי העולם הזה מטעה מאוד. ובמקום אחר הוא אמר, שאנשים אומרים שיש עולם הזה ועולם הבא, ואז הוא אומר, עולם הבא אנחנו מאמינים שיש, אבל עולם הזה אין, כי פה זה גיהנום, שלא יעבדו עליכם, זה גיהנום, התבלבלו בכיתוב, בשלט, אמרו עולם הזה, זה לא עולם הזה, זה גיהנום. עכשיו, מה הנושא? הנושא הוא פשוט. הסיבה שהאדם נמצא בגיהנום זה בגלל שהוא לא מבין את המציאות. ואני אסביר את זה בצורה מאוד פשוטה. מה זה נקרא רע ומה זה טוב? אוקיי, ואחר כך איך זה מתחבר לאמת ולשקר, ולמה זה לא קשור לאם מוות או בלי מוות? מה הנושא? הנושא הוא פשוט. האדם רוצה שלמות. כל אחד ואחד שואף לשלמות. עכשיו יש כאלה שיגידו שאי אפשר להגיע לשלמות, אבל כולם רוצים שלמות. גם יש לך אי אפשר אבל רוצה. אם היה אפשר, ברור שרוצה. עכשיו, כאקסיומה, בן אדם לא יכול להגיע לשלמות. למה הוא לא יכול להגיע לשלמות? אני אסביר איך. אבל למה הוא לא יכול להגיע לשלמות? כי כשאתה מגיע לאיפשהו, אתה בעצם לא מגיע לשאר הדברים. נגיד שאתה מבין, נגיד שאתה מצליח לאהוב את המציאות, זה לא שלמות. כי אתה לא מכיל בתוכך את שנאת המציאות. אתה צריך גם לדעת לאהוב וגם לדעת לשנוא. אם אתה נגיד רק אוהב מישהו, אז אתה נגיד רק תלוי בו. ואם אתה נגיד בזוגיות, נגיד שאתה אוהב מישהו מאוד, אז אתה תלוי בו רגשית. ואם אתה לא אוהב אותו, ואם אתה לא תלוי בו רגשית, אז אתה לא אוהב אותו. כאילו, אתה אף פעם לא יכול, אתה צריך לאזן את שני הכוחות. ולכן, שלמות כעיקרון אין. נגיד שבן אדם כל אחד ואחד, נגיד, יכתוב לו מה הוא רוצה לקבל. הוא יקבל את הכל, יהיה חסר לו את שאר הדברים. אתה לא יכול לקבל את ההפכים. אתה לא יכול בבת אחת גם להיות ככה וגם להיות הפוך. אתה לא יכול גם להיות פה וגם להיות שם. אתה או פה או שם. לכן, כעיקרון... לא מסתכלים על כל ניגוד בנפרד? עוד פעם? האם לא מסתכלים על כל ניגוד, על כל צד בנפרד,
כשלם לפני עצמו. לא, אני אסביר לך. אם אתה בקצה של הניגוד, בקצה האחרון שלו, אז הוא שלם. לא, אם אישה אוהבת גבר, זה לא שלמות? ברור שלא. עוד פעם, בוא נדבר אפילו על הלכה. מה, אם אתה לסנות עוד זמן ששתי השלמות? אני אגיד לך משהו. נגיד שמישהי אוהבת גבר, אוקיי? עכשיו, מצד האמת זה לא שלמות. לא אפילו זה לא שלמות. מה זה נקרא אהבה? האהבה הזאת גורמת לה להיות תלויה בו או לא? לדוגמה. במובן החיובי. פה אני אתן לך דוגמה, נגיד, נגיד מה זה, נגיד, תבין משהו. באהבה אמיתית ובשנאה אמיתית זה בכלל אותו אחד. אהבה אמיתית ושנאה אמיתית זה אותו אחד. אהבה בשלמות ושנאה בשלמות זה בכלל אותו רגש. מה זאת אומרת? מה זה לאהוב מישהו? אנחנו כאילו עוברים, אחרי אני מנסה לחזור. אם אני אסתה, תזכירו לי. אהבה אמיתית בקצה האחרון שלה זה שאתה כל כולך אחד עם הבן אדם. עצם זה שאתה אומר, אני אוהב אותו, אתה בעצם אומר, הוא נפרד ממני. אז זה לא אהבה בשלמות. זאת אומרת, אני רוצה לאהוב אותו, אז אני בשביל האגו שלי רוצה לאהוב אותו. עצם זה שיש משמעות, נגיד שמישהו אומר, אני אוהב. עצם זה שהוא מבין את מה שהוא אמר, זה לא שלמות. למה זה לא שלמות? כי כשאתה אומר, אני אוהב, זה, המשמעות של אני אוהב נגזרת מאני לא אוהב. נגזרת מאני לא אוהב. אם בתוכו האדם לא היה מסוגל לחשוב על אני לא אוהב, אז לא היה משמעות עבורו לאני אוהב. ותמיד יש יחוס. ותמיד ביחס. אתה אומר למישהו, נגיד, אני אוהב אותך, אוהב את הדבר הזה, זה רק בגלל שאתה מסוגל לא לאהוב את זה, לכן יש משמעות עבורך לזה שאתה אוהב את זה. זאת אומרת שאפילו אם אתה אוהב את זה, זה לא... גם לשנוא. זאת אומרת, אני נגיד שונא. אם יש משמעות עבורך לאני שונא, זה רק בגלל שיכול להיות גם אני אוהב. זה לא... זה. לכן, בכל מקרה, בקצה האחרון הנושא, אני אגיד לך ברמה, אם אתה בקצה, עכשיו, מה זה שנאה שלמה? ומה זה אהבה שלמה? זה אותו דבר. איך זה יכול להיות? שאם מישהו שונא בשלמות, אוהב בשלמות, זה אותו דבר. איך? נגיד, מה זה שנאה בשלמות? אתה כל כך שונא את הדבר, עד כדי כך שאתה אומר, אני לא רוצה שהוא יהיה קיים בעולם שלי, ואתה ממש משמיד אותו מהתודעה שלך, שהוא לא קיים יותר בעולם שלך. אז זאת אומרת, אין הפרדה בינו לבינך. אתה לא אומר, אני שונא אותו, כי אין הוא בכלל. אני לא שונא אותו בכלל, הוא לא קיים מבחינתי. ומה זה אהבה בשלמות? זאת אומרת, אני כל כך אוהב את הישות השנייה, שאתה בכלל מתאחד איתה, ואז אין אני והוא. זה עוד פעם אותו דבר. בשנאה, זה נקרא חוסר הכלה מוחלט. אתה באופן מוחלט לא מכיל את המציאות. אתה כל כך שונא את המציאות, שאתה אומר, היא לא קיימת. ומה זה אהבה למציאות? אתה כל כך אוהב את המציאות, שאתה אומר, אני ואיזה אחד שהיא לא קיימת. בכל מקרה, הנושא פשוט. אם אתה בקצה האחרון של הניגוד, הוא באמת שלם, כי הוא מתחבר לך עם הצד השני. אבל בדרך כלל, בשוטף, אף אחד לא נמצא בקצה. כל דבר שאתה נמצא, אני אתן לך דוגמה, נגיד, זה כמו אם אתה נמצא בירושלים, אז אתה לא נמצא פתח תקווה, נמצא פתח תקווה, אבל איך אתה יכול להיות בשני המקומות אם אתה לא נמצא? או אם אתה נמצא במשהו מסוים, אז אתה יכול להיות גם שם. כאילו, בעיקרון, כל דבר בעולם יש בו חיסרון. עכשיו, עצם זה שהאדם אפילו חווה שהוא קיים, זה תחושת חיסרון. עכשיו, לכן, למה זה חיסרון? כי אם אתה אומר, אני קיים, זאת אומרת, יש לא אני. אז אם יש אני ולא אני, אז אני לא אשלם. אני לא אלוהים, אני לא השלמות. אז אתה תמיד חווה חיסרון. עכשיו, זה נקרא, עכשיו, מה זה? עכשיו, זה עולם הסבל, עולם הרע. למה עולם הרע? כי כל מה שלא יהיה לך, אתה תמיד תרצה משהו יותר טוב, ותמיד לא תרצה פחות טוב. כאקסיום, עולם שתהיה בגן עדן, אתה תגיד, טוב, אני רוצה להסתדרן. אין לך, אין לזה סוף, כאילו זה לא משנה. כמו שפה אנשים מפנטזים על גן עדן, אז בגן עדן מפנטזו על גן עדן אחר. כאילו זה לא, אין לזה... עכשיו, וגם מה שמאיימים בגיהנום, זה גם כן לא נכון. כי גם בגיהנום יש לך לימית, אפילו בפיזית, ברמה הפיזית, בן אדם יכול לסבול עד רמה מסוימת. מעבר לזה, הוא מאבד את ההכרה, הוא כבר לא סובל. וגם בגן עדן אתה סובל, כי אתה לא רוצה לרדת משם, זה פחד לאבד את הגן עדן. יש, כי אף אחד לא מבטיח לך שתקבל. מי מבטיח לך? הרי כל רגע אלוהים מחדש מחליט אם יתת לך גנום או גן עדן. זה לא שהוא חייב לך משהו. אם היה לך את השכל הזה, אז אתה מפחד אגב, אולי הוא פתאום יזרוק אותי מפה. בכל מקרה, עכשיו, הסיבה שרע לאדם, למה רע לו? כי הוא תופס את העולם בצורה של נפרדות. הוא אומר, יש לי שולחן, נגיד שעכשיו הוא... דוגע, בוא נגיד, יש פה חדר, אוקיי? עכשיו, החדר הזה היה אפשר לעצב אותו בהרבה צורות. פה, בספייס הזה, שמו שולחן, אבל מצד האמת, יכלו לשים פה עוד הרבה דברים אחרים. שגם היו נראים יפים. עכשיו, כשאתה רואה פה שולחן, אתה בעצם לא רואה פה את שאר האלטרנטיבות, ולכן אתה אף פעם לא חווה שלמות.
כי כל דבר, אתה אומר, אין לי את השני, אין לי את השני. אני עובד פה, זה לא עובד שם. אני עכשיו בהפסקה, אז משעמם לי. אני עובד, אני רוצה בהפסקה. זה ככה, זה, אין, זה... זה מולד. אה? מולד. זה מולד עם השכל. זה, השכל הוא מולד את זה. זאת אומרת, הדבר היחיד שלא לימדו אותך אף פעם, ושלא היו צריכים ללמד אותך, זה שיש נפרדות. תגיד לך שזה ושם זה שני מקומות שונים. לא צריך להסביר לך, להגיד לך, אתה יודע, לפני ואחד זה שניים. אצל ילד, יש שם את הבדל בתפיסת הזמן. נגיד, הוא לא יודע להבדיל בין לפני שנה ללפני חודש. הוא לא יודע, זה, הוא לא יודע באמת, הוא לא באמת בחוויה, אין לו חוויית מקום, אין לו חוויית זמן. מבחינתו פה, תגיד, 100 מטר ו-10 קילומטר, זה נראה לא רק הבדל של, בתמונה. כאילו, זה כמו שנגיד עכשיו, נגיד, נראה תמונה על הקיר, שיש בה הבדל של ספייס. אז אתה אומר, טוב, זה אותו מקום בכלל, זה רק בעין. עכשיו, ילד באמת ככה חווה. עכשיו, בכל מקרה, אבל אף על פי כן, הדבר הבסיסי של אני לא אני, יש את זה לילד מטבעו, מטבע השכל שלו. עכשיו, למה זה הכרחי שיהיה את זה לבן אדם? הכרחי במרכאות, השאלה למה זה עצמו הכרחי. אבל למה זה הכרחי שלאדם יהיה תפיסת הנפרדות? כי רק כך הוא יכול להיות קיים. אם לאדם לא הייתה חוויה של הפרדה, אז הוא לא היה קיים בכלל. לא רק שהוא לא היה מבדיל בין ימין לשמאל, ואז גם אליי הוא לא יכול לעשות שום דבר, אפילו הוא לא מבדיל אני ולא אני. אין רוצה ולא רוצה, אין כלום. כאילו לא קיים, איננו. הוא מתעיין. לא קיים. תחשוב שאתה חוזר למצב שבו היית לפני שהיית. מה היית לפני שהיית? כלום. אז אתה חוזר למצב של העין, של האין סוף, ללא הגדרה, ללא גבול. עכשיו, לכן, האדם סובל מטבע מהותו, אבל... והייתי קיים? היית קיים בקיום אחר. היית קיים בלי לדעת שאתה קיים. זה משהו אחר. עכשיו, שנייה, עכשיו. עכשיו, הנושא הוא שלכן האדם תמיד סובל מעצם השכל שלו שמפריד נפרדות. זה טוב, זה לא טוב, כל הסיפור. עכשיו, ולכן העולם הזה, עם גוף או בלי גוף, זה אותו דבר. למה זה אותו דבר? למה החשיבה שאומרת, קודם כל, למה קוראים לזה עולם השקר? כי מניחים, ואחר כך נסביר שזה גם נכון, שבאמת זה אחד. זאת אומרת, למרות שאתה חווה אני ולא אני שניים, אבל אף על פי כן מצד האמת זה בכלל ישות אחת. למרות, אתה אומר, איך זה יכול להיות? זה אף על פי כן זה אחד. עכשיו, למה זה לא קשור לנושא של חיים ומוות? בתורה כתוב שאלוהים דיבר עם משה, אמר לו, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, לא יראה לי אדם ואחת, אתה לא יכול לראות את אשתך. ועכשיו, אז פרשו, אחרי שאתה מת, אתה יכול לראות. עכשיו, למה זה לא נכון? כי המגבלה של האדם לראות את אלוהים היא בגלל שהוא קיים. בגלל שהתודעה שלו קיימת, לא בגלל הגוף. אם עכשיו נגיד נוריד יד, אז מה, יכול לראות את אלוהים? לא. אז אם נוריד את הראש, ואם נוריד את כל הגוף, גם לא יכול. הסיבה שהאדם לא יכול לתפוס את כל המציאות, זה כי הוא, כי התפיסה שלו היא... עצם זה שאתה קיים, שאתה אומר את המילה אני, אז אתה כבר מנותק מהשלם, אז אתה לא יכול לחוות, אתה לא יכול להגיד, אני חווה את כל האינסוף, אתה לא יכול להכניס אינסוף לתוכך. נכון? העולם הזה הוא נגיד אינסופי, אתה לא יכול בבת אחת להכניס את כל האינסוף פנימה, אי אפשר. עכשיו, זה בעצם קיומך, זה לא משנה אם זה עם גוף, בלי גוף, זה הכל סיפור. עכשיו, יותר מזה, נגיד שהוא היה רואה את אלוהים. נגיד, זה גם שקר. למה זה שקר? כי אם הוא רואה אותו, אז הוא נפרד ממנו. אם הוא נפרד ממנו, אז זה לא אלוהים. לכן אני אומר, לא יכול להיות שאלוהים נתן את התורה. למה? כי אם ראית אותו, אז הוא לא אלוהים, כי הוא נפרד ממך. אלוהים הוא אין סופי. הוא הכל. הוא הכל. אז עוד שאני ראיתי את אלוהים, הנה הוא פה. מה זה הוא פה? איך הוא פה? הוא פה, בתוכך. מה זה פה? איפה הוא נמצא? זה כמו שעכשיו יש באח הגדול את הוויכוח אם להכניס את התנ"ך לשירותים או לא. אז הוא אומר לה, אל תכניסי את התנ"ך לשירותים, זה קדוש. היא אומרת לו, אבל אלוהים נמצא גם בשירותים. כאילו, מה? כי אם הוא לא בשירותים, אז הוא לא אלוהים. אז מה הסיפור? תבין? עכשיו, אז לכן, ההפרדה הזאת שחושבת שיש שהאדם לא מבין את אלוהים בגלל הגוף, היא לא נכונה. כי הנשמה היא הגוף. לאלוהים הראשון הוא הנשמה, והנשמה שלך היא הגוף של אלוהים. הצמצומים, העולם הוא הגוף של אלוהים. יש כמו שהנשמה מחיה את הגוף, ככה אלוהים מחיה את העולם. יש מערכת יחסים זהה. עכשיו, כל צמצום הוא בעצם גוף של האין סוף. האין סוף זה אלוהים, והנשמה היא גוף של אלוהים. אתה הגוף של אלוהים, כמו זרוע מבצעת. לכן, המגבלת הגוף האמיתית היא לא הגוף. מגבלת הגוף האמיתית היא השכל. השכל הוא המגבלה להבין את אלוהים. זה לא הבעיה בגוף. הבעיה בשכל. עכשיו... בתפיסה. כן. עכשיו, למה הם לא הבינו את אלוהים בכל זאת? למה אני מבין את זה והם לא הבינו את זה? למה? מה? אתה מדבר
לא, זה כאילו זה בעיה. זה הטבע, מה בעיה? זה בעיה כי אתה סובל בגלל זה, אבל בלי זה אי אפשר לסבול. הרי מה זה סב? תקשיב, אתה קם בבוקר, אתה הולך, עושה פעולות, אתה עושה פעולות, נכון? פעולות. עכשיו, למה אתה פועל? כי יש לך רצון. רצון להרגיש טוב. עכשיו, אם אתה מפעיל את השכל, תבין שאתה אף פעם לא יכול להרגיש טוב. אז זה שאלה אחרת. אתה פועל, לפני מניח, בתוך בחירה. אתה אומר, גזרו עליי לפעול? לא, אתה פועל. אז זה ממש, מה אתה חווה? לא ממש, מה אתה חווה? בן אדם חווה? הרגע שאומרים מוכרח זה כבר סבל. הכל זה סבל, תקשיב. האדם רוצה להיות מאושר. זה נכון, יפה. אז אתה צריך להבין למה אתה לא יכול להיות מאושר. למה? כי אתה קיים כישות נפרדת מהשלם. אלא רבי נחמן התחייב בליקוטי מוהר"ן, בתורה כ"א, אמר שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כל הדברים חסרים. אין לך אפשרות להיות בשלמות. אבל יש דרך איך להגיע לשלמות. עכשיו, למה אני מבין את הסיפור של שלא ירד ידם וחרו טעות, והם לא הבינו את זה? מה ההבדל ביני לבינם, לדוגמה? קודם כל, אז זה פה יש שתי היררכיות. כי אומרים, מה, אתה גילית מה שהם לא גילו? אז הנושא פשוט, זה מאוד פשוט. יש פה שני אספסופים, יש את משה ויש את הספסוף שאחריו. אז הספסוף שאחריו הוא בכלל לא שאלה, כי הם הולכים אחרי מישהו. זה בכלל לא שאלה איך אני יותר חכם מהם, כי הם בכלל, הם עצמם אומרים שהם לא חכמים. אבל למה אני יותר חכם ממשה? כי משה אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. אז אלוהים אמר לו, אתה לא יכול לראות אותי כי לא יראני אדם לחי. עכשיו, אם הוא היה באמת רוצה לראות את אלוהים, מה הוא צריך להגיד לאלוהים? זה אני אמות ואני רוצה לראות אותך. כאילו היגיון פשוט, כי לא יראני אדם לחי. טוב, טוב, אז לא צריך. מה, כל כך מהר אתה, כאילו זה, נהל איתו מסע ומתן, תקשיב, אתה אלוהים, אתה כל יכול, תעשה, תסדר לי שאני אוכל לראות אותך ולחיות, כאילו, מה אתה? כאילו, טוב, לא צריך, מה קרה? אבל רבי נחמן מה שהוא מסביר, ובליקוטי מוהר"ן בחלק ב', אלא אם כן הוא מבין, מה שספרת לפני לך. אם הוא היה מבין, אולי הוא מוציא כזה ספר. עכשיו, תקשיב, בליקוטי מוהר"ן בחלק ב', באחד הדברים שרבי נחמן מביא שם בהתחלה, הוא כותב שמי שיעשה 1, 2, 3 יזכה למה שמשה בחייו לא זכה. רבי נחמן כל הזמן ניסה להסביר שמשה לא זכה, הוא לא הגיע לארץ ישראל. כל הנושא של ארץ ישראל, כל הנושא שרבי נחמן זלזל בתורה שלו לפני ארץ ישראל, הוא בעצם אומר, אל תפרסמו, אסור, זה לא, הוא בעצם רמז לך, שכל שהוא לא של ארץ ישראל זה שכל גרוע, כאילו רמז לך על משה, כי מי לא הגיע לארץ ישראל? משה. כשהוא דיבר, יש לו תורה אחרת על חידושי התורה שצריך לבכות לפני שמחדשים אותם איפשהו, ואז בסוף הוא דיבר על משה ושהוא לא זכה להיכנס לארץ, ואז הוא כתב שמי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל, ובעצם רמז שמשה לא היה יהודי. בכל מקרה, הנושא פשוט, רבי נחמן אומר, כשבן אדם משיג את כל מה שביד אנושי להשיג, אז עכשיו שכלו שכל הנקנה. מה זאת אומרת? אם בן אדם הולך עד לקצה האחרון של ההבנה, אז הוא פתאום מצליח להתחבר למה שמעבר. זאת אומרת, אם אתה תעשה את המוטל עליך, אתה בעצם תקבל מתנה, בונוס. כאילו, מצד אחד זה מתנה, כי אתה לא יכול להוציא את עצמך מעצמך. אבל מצד שני, כדי לקבל את המתנה הזאת, אתה צריך להתאמת. זה כמו יהב חוכמתה לחכימין. זאת אומרת, נותנים חוכמה למי שיש לו חוכמה. מה הכוונה? הכוונה, אם נשתמש בחוכמה שנתנו לך, ייתנו לך חוכמה נוספת. ראינו עכשיו, מה זו מפרקטית? מה זו מפרקטית הנושא? הנושא הוא פשוט. תגידי, למה אתה מחסך? לא, זה לא קשור. אתה מחסך על מסיבות אחרות, זה לא קשור. כאילו, לא מוכרחים משהו מזה שיש לך שאלה. זה שיש לך שאלה זה משהו אחר. זה שיש שאלה זה לא הוכחה לשום דבר. חשבת השאלה הזאת. זה משהו אחר. עכשיו, הנושא פשוט. מי שרוצה להרגיש טוב, אוקיי, צריך להגיע להשתוות. מה זאת אומרת השתוות? שיהיה לו טוב עם זוגיות, בלי זוגיות, עם עבודה, בלי עבודה, עם בריאות, בלי בריאות, עם כסף, בלי כסף. קשור שיהיה לך טוב מבפנים. עכשיו, איך אתה יכול להגיע לדבר המיוחל הזה? על ידי שאתה נצמד לאמת. אז אתה אומר, נצמד לאמת, מה אני צריך לעשות? אז כל בעיה נגיד שיש לך, נגיד בן אדם אומר, לדוגמה, נגיד בוא ניקח גם דוגמה מרבי נחמן, נגיד אומר, בן אדם מפחד של לאבד את העבודה. מפחד שלא יפטרו אותו, מפחד מהמיתון, מפחד שירד הבורסה, יעלה הבורסה. למה הוא מפחד? מה יש מאחורה? כי זה מדובר בסוף על כסף. בסוף לא היה לי כסף, איך אני אחיה? נכון? עכשיו, אם בן אדם שמפחד איך הוא יחיה אם לא היה לו כסף, הוא שקרן, לא טיפש, כל אחד שיבחר מה שבא לו. למה? כי רבי נחמן אומר, מה יש לדאוג על ממון? הלא,
אין חשש, כי אם שמה ימות. והלבן כך צריכים למות. אבל אם לחוץ, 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 אולי לא יהיה לו כסף. אז לא יהיה לו מה לאכול. אז הוא ימות. אם יהיה לך כסף, לא תמות. גם תמות. אז אם כל למות עוד 20 שנה, תמות 20 שנה קודם. מה הלחץ? זה מלחמה, בן אדם לחוץ, הוא בחרדות, ילך בלחוץ. מה אתה לחוץ? אז תמות קצת קודם, אז לא תשלם מס הכנסה, תהיה, קיבלת פטור לשלם מס הכנסה 30 שנה. מה זה נניח? 100 שנה לעומת הנצח? כן, זה לא משנה, מה זה משנה בכלל? נגיד שכולם היו מתים בגיל 30, אני אומר, טוב, מספיק. אז בגלל שכולם מתים בגיל 100, אז תדבים כולם היו מתים בגיל 500, אתה אומר, לא מספיק לי 100. כאילו, אז מה, כאילו? עכשיו, אם בן אדם מתבונן בעין אמיתית על הדברים, אז כל המנגנון של הרצונות שלו משתנה. כל הרצונות, כל תפיסת המציאות, כל דבר ודבר הוא קולט רגע, זה בכלל לא אני רוצה אותו, זה בכלל אמרו לי לרצות אותו. נכון? כל הרצונות משתנים, כל הפחדים נעלמים, מה אתה מפחד? מה נשאר לך לפחד? נשאר לפחד בלי להרגיש כאב. אתה תרגיש קצת כאב, יש גם איזה שלימית בסוף. ואם יש לך שכל ואתה מבין למה הדברים קורים בכלל מצבך טוב. אבל הרעיון הוא שבן אדם שמשקר את עצמו בדברים קטנים, אז הוא סובל אחר כך הרבה. כי הוא חושב שהוא משקר את עצמו בדברים קטנים, הוא לא קולט שהדברים הקטנים האלה הם באמת דברים גדולים, כי כל שקר הוא ביטוי של שקר אחר יותר גדול. אבל עכשיו נסיים את העניין של... גם שקר יכול להיות שורש שמוציא... נכון, נכון, נכון. עכשיו, השורש של כל השקר... יש לך שקר? לא, את יכולה, את רוצה... היה לי... לא, שנייה, אז בואו נסיים את זה עכשיו. לכן הנושא של עולם באמת ועולם השקר הוא פשוט. אם אתה משקר את עצמך, אתה בגיהנום. כי אז אתה נאחז, יש לך אחיזה, אחיזה, אתה לא, אתה כאילו נאחז בנפרדות. זה טוב וזה רב, אז אתה סובל, זה העונש שלך. אבל אם אתה איש אמת, ואתה כל דבר מסתכל, רגע, למה אני רוצה את זה? מה הסיבה? למה זה ככה? איך זה ככה? נגיד דוגמה, למה זה ככה? אז אתה מגלה שיש אלוהים, נניח. כי יש מסובב ראשון, אז יש אלוהים. אז רגע, ומי מסובב את הרצון של אלוהים? אף אחד, אז אין אלוהים. אז יש שואל, אז אותו דבר, אתה הבנת הנקודה. תראה, אמרנו, נגיד לדוגמה, נושא שיש אלוהים אלה לדוגמה, אוקיי? אם אנחנו נשאל מה הסיבה של כל דבר, נגיע לאלוהים, נכון? הנה, איך מגיעים לאלוהים כולם? שואלים מה הסיבה של כל דבר, אה? לשורש. הוא המסובב. כן. אבל אז שואלים, ומי המסובב של הרצון של אלוהים? מי סובב את זה שיהיה לו רצון? מי סובב את זה שיהיה לו מחשבה? מי סובב את זה שהוא יוכל לסובב? מי סובב את זה יכול לסובב? אז אתה מגיע שזה מכלום. אתה מגיע לזה שאין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים. דוגמה, נגיד, העולם הזה, נגיד, כביכול, הוא מתוכנן. לא יכול להיות שהוא נעשה בצורה אקראית, נכון? נכון. נגיד, לא יכול להיות, זה אקראי? לא יכול להיות אקראי. אוקיי, לא יכול להיות אקראי. נגיד, לא יכול להיות אקראי. יכול להיות שזה יכול... דרך אגב, יכול להיות שיכול להיות ואתה לא מבין. גם זה יכול להיות. אבל נניח שלא יכול להיות. נניח שלא יכול להיות, הוא מסובב על ידי מסובב חכם, עם תכלית, מסודר, הכל. אז נשאל, ומי יצר את... ונניח, אז מה הגענו למסקנה? שהוא לא אקראי, שהוא מתוכנן, מסודר, מחושב. אז נשאל, ומי יצר את החוקיות הזאת? הרי באותה מידה יכל להיות אקראי. נניח שהוא לא אקראי, אבל בתיאוריה הוא יכל להיות עולם אחר, אקראי. ומי סובב את הרצון של אלוהים שיהיה תכנון כזה וכזה? בסוף תיכנס פעמים ותגלה שזה אקראי. כי באותה מידה שהוא רצה, יכל לרצות. אז זה אקראי, כי הרי הוא הראשון, הוא לא כפוף לשום סיבה. אם הוא לא כפוף לשום סיבה והוא מסובב, אז זה אקראי. זאת אומרת, אם כל הדאווין הגדול שזה לא אקראי, זה בסוף אקראי. אם אתה הולך עוד צעד אחד אחורה, מה ההבדל בין אקראי לסיבתי? אתה בסוף מגלה שזה אין הבדל בכלל. כי בסוף כל דבר נעשה בשביל עצמו, ואז אם כל דבר נעשה בשביל עצמו, אז להגיד שזה אקראי זה נכון, להגיד שזה סיבת, הכי סיבתי זה נכון, הכי אקראי זה נכון. מה זה אקראיות מוחלטת? שאין שום קשר בין שני אירועים. נכון? ומה זה סיבתיות מוחלטת? שאין שום קשר בין שני אירועים, כל אירוע בשביל עצמו. אז אותו דבר. עוד פעם, אקראיות... מה שאתה בעצם אומר הוא בתחום הפילוסופיה? הוא בתחום מה זה שולל ולא מה. אתה פילוסופיה. באיזה תחומים אתה היית מגדיר את האמירות שלך? תחומי השכל הישר. פילוסופיה... אני אתן לך שתי תשובות. דבר ראשון, כל התחומים. מה שאני אומר לך, עכשיו תפתח ספרי ניהול, כלכלה, בישול, טכנולוגיה, תראה שהחשיבה הזאת נמצאת בכל הדברים.
תפתח עכשיו, נגיד, כל שכל בעולם, איך לעצב בגדים. יש שם את אותו שכל של מה שאני מסביר. אתה תראה שיש התאמה, אחדות, רצון. זה אותו דבר, זה המנגנון שמפעיל את כל התהליכים. זה לא... אפשר לעבור נושא? ברור. זה סיימנו את הנקודה. אני רק רוצה לסבר לכם, אם אתה איש אמת, אתה שואל מה האמת, מה זה סיבתיות, מה זה אקראיות, לדוגמה, אז אתה מגלה שזה אחד. וזה נקרא, ואז אתה יוצא מהקונפליקט של אם יש או אין, לדוגמה. כי אתה מבין שאתה תופס את הדברים אחרת. בכל מקרה, הרבה שעל ידי אמת, אתה, אז אתה חווה את העניין אחרת. כן, שאלה. אז איך מצליחים בעצם להתגבר על הסבל? אני אענה לך. אם אנחנו מראש חסרים כל הזמן, זה חלק מה... מהמנגנון. כאילו, זה גורל שלנו, טוב. אז דבר ראשון... ואני מוסיף לשאלה בעצם, מה זה אושר? תכף, בוא נעשה אחד אחד. למרות שתמיד זה עונה, אבל בואו... כן. את שאלת איך מתגברים על הסבל. בואו זאת אומרת, אמרת, זה הסבל, איך אנחנו מתגברים עליו? מה אחר כך, איזה עוד משפט אמרת? ואחר כך אני אגיד לך מה אמרת, אמרת, אולי זה גורל, נכון? אבל זה הגורל שלנו. אם אני מסביר שהסבל נוצר בעצם יש את הישות נפרדת, אז נגזר עליך לסבול, מה תעשה, נכון? אז אני אסביר לך את העניין. אז מה אמרתי לפני כמה דקות? לצאת מהסבל זה על ידי שמפסיקים לשקר, נכון? עכשיו, מה זה שקר? שקר זה ספק. כשבן אדם הוא איש אמת, אין לו ספקות. אם אתה יודע בדיוק מה זה, אין לך ספק מה זה, אתה יודע מה זה, נכון? אבל כשאת אומרת לדוגמה אמירה, זה המנגנון ונגזר עלינו לסבול, או כל מיני אמירות, למה דווקא כשבן אדם חושב את המחשבה הזאת, או נגיד, לא יראה לי אדם וחי, מה לעשות, אי אפשר לראות את אלוהים, לא יראה לי אדם וחי. כשהאדם מתחבר לחשיבה הזאת, הוא בעצם משקר. כי אתה לא בטוח, אתה בטוח ב-100% שאין אפשרות לראות את אלוהים ולכאות, אתה בטוח ב-100% שאתה חייב לסבול. הרעיון הוא שבן אדם צריך הדרך להילחם בסבל זה על ידי בירור האמת. מה זאת אומרת בירור האמת? פשוט פרקטית. בואי ניקח דבר פרקטי. את לוקחת את עצמך, את שואלת את עצמך במה אני סובלת. דומה, אני סובלת מפחדים, לחצים, חששות, חרדות, נכון? ומה אני סובל מזה שאני רוצה מאושר ולא מצליח, נכון? מה אני סובל, מחפש את האמת ולא מצליח, אני סובל מסיפור, כל אחד סובל משהו אחר. עכשיו, למה כולם סובלים? בגלל שיש משהו שהם רוצים ולא מקבלים אותו. שלא מסובב את זה, בסדר? אתה רוצה משהו ולא מקבל אותו. אתה רוצה להיות בטוח שם ואתה לא מצליח להיות בטוח שם. עכשיו, מה, איך בן אדם יוצא מהסבל וממילה עובר אל האושר? על ידי הבנה. זה לא משהו שאתה צריך לעשות, זה לא טוב. מעכשיו תעשה משהו. על ידי תנסה להבין, מה להבין את עצמך. למה אני סובלת מזה? למה זה מלחיץ אותי? למה אני מפחדת מזה? זה הכל, רק להבין את זה. אם עכשיו יעמוד מלאך המוות מולך, לדוגמה, ותשאלי את עצמך, רגע, למה אני מפחדת ממנו? מה הלחץ? מה הסיפור? תראי שלא מפחיד אותך. כל, שום דבר בעולם מפחיד אותך. רק תפעיל את השכל, רק קצת שכל. יש בסיפורים, הרי אלה באמת מערכת קלילי, נכון? ואז הוא מספר לך, אתה יודע, ראיתי את המלאך המוות, פחדתי. אבל אם אין לך גוף, מה אתה מפחד? מה יעשה? היא רב לך אומר, ראיתי שדים מתקרבים אליי, איך מתקרבים? אתה לא קיים. איך, מה יעשו לך? מקסימום תמות עוד פעם, הרי הוא כל כך טיפש, הרי כשהוא היה פה הוא פחד למות. עכשיו שהוא שם הוא גם מפחד למות. לפני כמה דקות היית פה, פחדת למות. עכשיו יצאת, אמרת, או גיליתי שזה לא אני, שגם שהורגים אותי אני נשאר חי. עכשיו באו לו מלאך המוות מהם להרוג אותו, מה אתה מפחד? לא קלטת לפני כמה דקות שאי אפשר להרוג אותך. אבל קצת שכל בקודקוד. יש סיפור, יש סרט שנקרא שיקגו, מכירים סרט שיקגו? מחזמר. אז יש שם את הקטע שרוצים להוציא אותה להורג כי היא רצחה מישהו, נכון? מישהו שרוצים להוציא אותה להורג כי היא רצחה. ואז עכשיו הולכים להעמיד אותה למשפט. ואז היא אומרת לו, I'm scared, אני מפחדת. אז הוא אומר לה, תקשיבי, כל הסיפור כאן זה רק משחק, זה לא רציני. The whole world, כל המושבעים, כל הסיפור הזה, זה לא אמיתי. ואז הוא אומר לה, טוב, אז מה הלחץ? כל פעם שרוצים לתקוף אותך, תתחיל לרקוד. הוא אומר לה, תעממי אותם, תצא זה ושחררו אותך. כאילו, בין שאפיל את השכל, מה אתה לחוץ? עכשיו, יש שם עוד משפט שהוא אומר לה, שאומרת לה, אני מפחדת. אז הוא אומר לה,
You are walking with a star, את עובדת עם כוכב. את לא צריכה לפחד, אני פה אחרי להוציא את כל הפרושים חופשי, זה לא, את לא צריכה ללחץ. עכשיו, מה זה אומר? אם בן אדם, נגיד, היה יודע שהוא הכי קרוב משפחה של אלוהים, דוגמה. נגיד שאתה קרוב משפחה של השופט, לא יש לך פרוטקציה? סורך, עכשיו, אתה קרוב משפחה של אלוהים. מה יעשו לך כבר? מה כבר יכולים לעשות לך? אתה אומר, סליחה, סליחה, זה הדוד שלי. עכשיו, זה לא זה דוד שלי. זה אבא שלי, זה אני עשוי ממנו, זה אני בכלל, הוא, זה כמו נגיד בובה, בובה, נגיד בובה פאפיז כזה, כן? כן. ועכשיו מישהו מאשים אותה ברצח. מה מאשים אותה ברצח? אני בובה, מה אתה רוצה ממני? עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה לא לחוץ. ומה אתה לחוץ? מה? הרי מי השופט? אלוהים. אז מה, הוא ידפוק אותך? איך ידפוק אותך? אם אתה, איך הוא ידפוק אותך? כאילו מה? כאילו הוא ברא אותך, מפעיל אותך, בסוף ידפוק אותך, כאילו לא הגיוני. עכשיו אם אתה טיפש, זה העונש שלך. אם אתה לא מבין את זה, זה העונש שלך, שאתה מפחד. אתם מה, מה זו הפרקטית לגבייך? להבין, לקחת דף, לרשום. אני לחוצה ממשהו. אתה יכול להגיע לזה, זה יכול לעזור גם לפני שאתה מגיע לאחדות, לנקודה הזו של הפחד. כן, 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 כן. עכשיו, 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 למה, עכשיו מה הוא שאל? הוא שאל אם זה... יש תמיד, יש את הנקודה הסופית שבה הכל מסתדר לך. הוא שאל אם גם עד שזה מסתדר, הכל מסתדר לך, אם זה גם מסתדר לך. התשובה היא שכן, כל פחד בעולם, אתה מנטרל אותו על ידי חיפוש האמת, על ידי הבנה. ואז מה יקרה לך? אם אתה תנסה להבין הכל, אתה תיכנס לפחד הגדול ביותר בחייך. מה הוא? מה אמרתי עוד פעם? לא זאת עוד פעם? שזה גם ניסיתי להסביר הפעם הקודמת, אנשים לא מבינים את זה, אני אסביר את זה עוד פעם. בן אדם מפחד, מוטרד, משהו, בסדר? אני אומר לו, תברר את האמת, תנסה להבין, וזה ייעלם. וזה עובד, 100% זה עובד. אבל אם תעשה, ואם תעשה זה מספיק פעמים, ייעלם לך כל הפחדים. עכשיו, אבל אם תעשה, אבל אם ייעלם לך כל הפחדים, אתה עוד תמשיך הרי להתקדם, אוקיי, לא כאילו בקצה האחרון, אתה תמשיך להתקדם, עד שאתה תגיע לפחד מאוד גדול. פחד מאוד גדול. ומה נובע פחד? לא, מה זה פחד? הפחד נובע מהספק. זה בגלל שאין לך פחד? אה? זה בגלל שאין לך פחד? לא. אתה פשוט תרגיש שאתה חווה שאתה לא יכול לאחוז בשום דבר. האמת, האמת במרכאות, מושג אמת, היא בעצם שורפת את האחיזה בהגדרה. סבל נוצר בגלל הגדרה. אתה מגדיר משהו אז אתה סובל. אי אפשר לסבול בלי להגדיר. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני מחפש את האמת עד הסוף, וכל דבר הוא מטיל בספק, הוא בסוף מגיע להשתוות. Okay. כי הוא מטיל ספק גם בהגדרה הבסיסית של השכל. ואז שאתה שם, אתה חווה ספק מאוד גדול, כי אתה כאילו משחרר לגמרי, אתה כאילו צריך בסוף לעזוב לגמרי את כל ההגדרות. זה כלום. אבל המעבר הזה הוא מאוד מפחיד, כי אתה כאילו צריך לשחרר כל אחיזה עם כדור הארץ. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה בחלל החיצון, נגיד שאתה יוצא נגיד שאתה יוצא, אתה עכשיו בחללית ואתה צריך לתקן בחוץ. אז קושרים אותך עם חוץ שיכול למשוך אותך. ומה יכול לקרות? רגע, רגע, שנייה, שנייה. עכשיו נגיד משחררים, ואתה מחובר עם חוץ. אתה לא צריך לחסוך. עכשיו, נכון שאתה כבר רחוק, אבל אתה עדיין מחובר, אבל צריך לחתוך מתישהו. וזה מפחיד, כי זה שינוי מהותי. אתן לכם דוגמה, נגיד זה כמו בים, נגיד בים צף על המים. אבל כדי לצוף, אתה חייב לשחרר לגמרי, לא יכול חלקית. מה קורה לך? מה אתה מרגיש שקורה לך דבר כזה? קודם כל, לפני כן אתה לחוץ. למה אתה לחוץ? מה לוחץ לך? השיגעון שלך, הפחד משום דבר, באמת שאתה משוגע. שאתה מפחד אולי יקרה לך משהו. מה יקרה? אה? אני אגיד לך מה הפחד. הפחד הכי גדול של האדם... כן, אבל לא כל כך. נכון, זה נכון. אבל אני... כולם מפחדים להתחיל להשתגע. נכון, אבל זה עוד יותר גרוע. להיעלם. להיעלם. להשתגע בסדר, אתה משוגע, אולי תתרפא, אולי מחר יהיה לך טוב. יש פחד, כאילו בן אדם ממתי שהוא נולד, אני ואני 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 ואני, אז הוא מגיע לאיזה נקודה שאולי יותר לא יהיה אני. אה? אבל השאלה בחוויה, הרבה אנשים יכולים להגיד אין אני, שאלה מה, אתה באמת? אם אין אני, איך אתה מדבר? אתה כלום, אתה מרגיש את כלום. זה לא, אתה מרגיש את... מה אמרת? אתה לא קיים. שנייה. אמרת, אתה מרגיש שאתה לא קיים. זה לא יכול להיות. אם אתה מרגיש, אז אתה קיים. אתה מרגיש שאתה... לא נכון?
אתה אומר, אני כלום, אני כלום. אז אם אתה כלום, איך אתה מדבר? איך אתה יודע שאתה כלום? לכן, יש נגיד גורים, שכשמתחילים לשבח אותם, אומר, לא, אני לא, אני לא, אני יש לי ענבה. אתה מבין? אבל רבי נחמן אמר הפוך, אמר, בעולם שיש לו ענבה זה מישהו שיכול לשבח את עצמו. כי אם אתה באמת כלום, מה אכפת לך שישבחו אותך? אם באמת בתוכך היית מרגיש שזה אותו דבר, אז לא היה אכפת לך אם מקללים אותך, ולא אכפת לך מברכים אותך, מה זה? אתה רק אומר את האמת. אבל אם כשמשבחים אותך, אתה מתחיל בתוכך להרגיש לא נוח, אז יש לך גאווה. לכן כשכן אתה מתחיל לשבח אותם, אז הוא אומר לך, לא, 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 לא. זה שיש, כי יש לו, ואז אומרים, תראה איזה צדיק, איזה צדיק, זה איזה רשע, רק, הוא רק, הוא רק, זה, רק חשב, כבר בא לו הרהורי גאווה. מה גאווה? מה גאווה בכלל? תבין, אבל לדוגמה אחד אחר, נגיד שאתה אומר לו, אתה יודע? נגיד, אתה אומר לו, אתה לא יודע. הוא אומר לך, לא, אני כן יודע, תקן אותך, כי זה נצמד לאמת, זה האמת. בספר משלי, כותב שלמה המלך, יעלך זר ולא פיך. אז יש שני דברים, כמה דברים. דבר ראשון, זה ששלמה אמר, אמר, שאל אותו. הוא עצמו אמר שהוא לא היה מספיק חכם. אמר, אמרתי, היא חכמה והיא רחוקה ממני, ואני מאמין לו. הוא אמר שהוא ניסה להיות חכם ולא הצליח, אז אני מאמין לו. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה, יש פירוש שאומר, יללך זר ולא פיך. אתה מכיר את הפירוש הזה? שהזר ילל אותך, אם אף אחד לא מעלל אותך, אז תלל את עצמך. עכשיו, אני אתן לך דוגמה, נגיד אלוהים, הוא נחשב לזה, מישהו מעלל אותו? לא, משמיצים אותו כל היום, כולם משמיצים אותו. אז מה זה אומר שהוא לא מספיק טוב? עכשיו, למה אני אומר משמיצים אותו? הרי יש אלה שמשבחים אותו, מודים לו. משמיצים אותו, מי שמודה לאלוהים הוא בעצם משמיץ אותו. אם אתה מודה לאלוהים, אתה כאילו אומר שלפי כן הוא עשה לך לא מספיק טוב. הוא אומר, תודה, תודה לו, על מה תודה לו? מה, לא היה לך מספיק טוב, צריך להודות? אם זה תמיד טוב, אני לא צריך להודות. זאת האמת, אין מה לעשות, אין מה לעשות, זאת האמת. למה שהוא אומר תודה לאלוהים, הוא פוגע באלוהים. זה כמו נגיד שילד אומר לאמא שלו, תודה שלא שמת לי רעל באוכל. או נגיד, תודה שלא הרבצת לי היום. מה? למה? כאילו, מה העניין? מה, זה לא... כאילו, זה פוגע בך, אתה אומר, מה? שאני תודה שנדעת לי, לא רק תודה שלא. אם מישהו שאת אוהבת, באמת אוהבת אותו, יש מישהו נגיד שאת אוהבת אותו? כן, עכשיו נגיד שהוא כל הזמן נגיד לך תודה, נכון? מה תרגישי? לא נעים. כן. נכון? אז תחשבי על זה שנייה. אני, כי מתי אומרים תודה, שאתה מרגיש שזה לא מובן מאליו. כשאת באה להתארח אצל מישהו בבית, את אומרת לו תודה, נכון? כן. אבל אם זה בבית שלך, את לא אומרת תודה, נכון? כי זה שלך. זאת אומרת, אם זה, אם אתה מביא, אם זה רק שלא נעים לך, את אומרת תודה. עכשיו, אם מישהו, נגיד, את נותנת לו משהו, הוא כל אגיד לך תודה. תודה, מה תודה? אני אוהבת אותך, מה אתה כמובן אומר לי תודה? נכון? אז זה עוד יוצא הפוך. זאת אומרת, תודה, כאילו, מה תודה? מה חשבת, שנעשה לך רע? שצריך להגיד תודה? ברור שזה תודה. אלוהים אומר לעצמו תודה? לא, אתה מה אתה צריך להגיד לא תודה? יש לי תהיה דווקא על אנשים בתוך המסגרת הפנימית שלהם פחות להגיד תודה, כי זה די מובן מאליו. ובחוץ הם אומרים יותר תודה. לא, זה משהו אחר, לא מדבר על נימוס בבני אדם. לא, מדבר על... אנשים בדרך כלל יודעים על משהו שכמעט מימדו. אז הם מודים לו מחדש. אבל כשהם מודים, הם בעצם מתחים בפניו שהאפשרות השנייה לא טובה. אם אתה אוהב מישהו, ואתה באמת נותן בו אמון, אתה אמור לאהוב אותו על כל דבר שהוא יעשה לך. אתה לא יכול להגיד לו, אני אוהב אותך, אבל תודה שלא עשית לי ככה. אם אתה באמת נותן בו אמון, ואתה סומך עליו בעיניים עצומות, אז אתה לא אמור לחשוש מפניו, אתה לא אמור להגיד לו תודה, אתה לא אמור שום דבר. זאת אומרת שאין אהבה לאמון. אין. בקצה האחרון אין. אם אתה והוא זה אחד, זה מה שהסברתי בהתחלה, אז אין. אלוהים אוהב את עצמו. הוא ביקש בכלל לאהוב אותו, לא ביקש כלום. עכשיו, אם אתה, אם אלוהים הוא שלמות, אם הוא השלמות, ונניח שהוא טוב, ונניח שהוא רוצה להיטיב לך, אז מה הוא רוצה שיהיה לך? גם טוב. עכשיו, אם אלוהים רוצה שיהיה לך טוב, ורק הוא חווה טוב אינסופי, זאת אומרת שמה הוא באמת רוצה? שתהיה כמוהו. נכון, לכן אני כל הזמן אומר... בין בני אדם, לא בין אדם לבורא עולם. בין שני בני אדם, אין אהבה לאלוהים. בין שני בני אדם, כל אהבה זה עם תנאי. Oh, כל אהבה שיש בעולם היא עם תנאי. אפילו אהבה שלך לגוף שלך זה עם תנאי. אם הגוף שלך יתחיל לחוף לך, זה יגיע למצב, תגיד תורידו את היד. אפילו את החיים, בן אדם אוהב את החיים שלו על תנאי. אם ממש הציקו לו, יקפוץ מהאדם.
כל דבר זה על תנאי. תינוק בן שבוע. הוא אוהב אבל? האמא שלו אוהבת אותו בתנאי שלו. ברור. זה שהיא רוצה אותו, זה התנאי. כמה אמאות בגיל שבוע אומרת לא רוצה את הילד, תקח אותו לאימוץ. נכון. אם הוא... אני אסביר לך מה התנאי. אם הוא לא יוצא לנוק, היא לא תאהב אותו? לא, תאהב אותו פחות. עובדה, תעשה סקר. תקשיב, כולם אוהבים פה על תנאי. אם הוא יכול להתאהב אותו יותר או פחות? לא יודע, תשאל אותה. אני מאיפה אני יודע. תלוי, תלוי מה שיש לה באותו רגע בראש. הנושא פשוט, נגיד שמי... יש מצב אחד של אהבה ללא בני אדם. כן. זה אהבת הורה לתינוק. אתה עומד מאחורי מה שאתה אומר? כן. אתה רוצה שנבדוק את זה? איך אפשר לבדוק את זה? על ידי שננסה להבין את זה. רגע, יש שאלה. רגע, שננסה להבין. לא, יש את האלה שעושים את הבדיקות... שהעוברים העובר לא תקין, הוא קצת חולה, יאללה, אבל... עזוב, עזוב, בוא נעשה אחרת. בוא נניח... רגע, רגע, בוא נניח שהוא לא דיבר על אקסיומה. יש מחקרים שהוכיחו שהורים לילדים שהם לא כל כך בריאים, הם אוהבים את הילדים יותר מאשר הילדים בריאים. זה נכון, אז מה? אז מה זה אומר? לא בכלום, זה גם על תנאי. אנחנו שואלים אם זה על תנאי או לא על תנאי. זה ההוכחה שזה על תנאי. מה אמרת? שהם לא בריאים, אוהבים יותר, נכון? זה אומר שזה על תנאי. הם אוהבים גם ואוהבים יותר. אז זה אומר שזה על תנאי. אהבה שהיא, אהבה, כי לא יכול להיות שאתה אוהב מישהו בלי תנאי ואתה פתאום אוהב אותו יותר. אם אתה רוצה להתמקד ממש ממש מבחינה פילוסופית, אז בכל טוב יש את הצד של הרע, בכל אור יש את הצד של החושך וכו'. אז אין דבר כזה אהבה בלי תנאי. אבל אם אתה מדבר ברמה האנושית, לא ברמה הפילוסופית. אוקיי. כי בפילוסופיה, תמיד, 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 אין אבסולוטים. תמיד אתה תגיד, אבל זה, אבל רגע, זה גם ככה הפוך. ואז אתה הופך את הכל. נכון. זאת אומרת, אני אשאל אותך שאלה פשוטה. בואי ניקח דוגמה של אור וחושך. מה זה חושך? היעדר אור. נכון? נו, בעולם שלנו כן. אוקיי. יש חושך אבסולוטי? יש אור אבסולוטי. יש, יש הכל אבסולוטי, מה שאתה רוצה. אוקיי, יש אהבה ללא תנאי אבסולוטית בין בני אדם? כן, אני אסביר לך איך. אגיד לך מה, אני אסביר לך איך. אתה רוצה איך? זה מה ששאלת במי שאני אסביר לך איך. רבי נחמן אמר, העולם ראוי שיתמאו על האהבה שיש בינינו. רבי נחמן אמר, לתלמידים שלו תדעו לכם, אנשים צריכים מסביב להתפלא איך אתם אוהבים אחד את השני. יש רק דרך אחת לאהוב את השני. אם אתה אוהב את עצמך, ואתה רואה בו את ההתגלות של עצמך. זה גם על תנאי, אבל זה לא באמת תנאי. נגיד, אתה אוהב את... אם, מה שנקרא, ואהבת לרעך כמוך, אם תבין שהוא אתה, ואז אתה אוהב אותו במסגרת שאתה אוהב את עצמך, נגיד אלוהים, נגיד אלוהים, אוהב אותך על תנאי? נגיד, בוא נדבר על הדרגה הכי גבוהה של... אז יש פה כמה דרגות. בדרגה הכי גבוהה של האהבה, אין אהבה. בדרגה הכי גבוהה של אהבה זה הכלה כל כך גדולה שהישות השנייה נעלמת. אז אין אהבה, לא שייך לאהוב. כי נגיד לפני הבריאה, אלוהים, מתי אלוהים אהב הכי הרבה את העולם? לפני בריאת העולם, אבל לפני בריאת העולם הוא עוד לא אהב את העולם, כי עוד לא היה עולם. זה נקרא אהבה של הדעת. מתי אלוהים, מה זה שיא אהבה? שיא אהבה, כביכול זה שיא האחדות. נגיד אלוהים, מתי אהב את העולם יותר? אחרי שהעולם נברא או לפני שהוא נברא? כביכול לפני, כי זה עוד היה אחד איתו. כאילו זה עוד, הוא בתוכו. יש מונח עממי בין בני אדם שאומרים נשמות תאומות. והמילה תאומות זה שני אנשים. ולא אדם אחד. כמו תאומים. אוקיי. שהם שניים שנוצרו להניח תאומים זה, בקיצת אחת. ובמהלך הירח הם היו ביחד. אוקיי. לא חייבים להפריד. זאת אומרת, אם מישהו אוהב אדם אחר, מאוד מאוד מאוד, הוא לא מבטל את הבן אדם האחר. אין דבר, תקשיב, אוהב מאוד מאוד מאוד, פירושו לא אוהב באמת. הוא יכול לאהוב יותר. לכן אז הוא לא אוהב באמת. של הביטוי נשמות תאומות. זאת אומרת, הם לא הופכים לנשמה אחת. נשארים שתי נשמות נפרדות ותאומות. אני אגיד לך משהו, לא קודם אמרת, אם אנחנו מדברים במישור הפילוסופי או במישור האנושי, נכון? נכון. כי בפילוסופיה אתה תמיד תוכל להגיע לאיזושהי צורה... אז כי אתה אמרת שבאנושי זה אף פעם לא במוחלטות. של סתירה של אמירה מסוימת.
ולכן, ולכן... גם כל התשובות לשאלות הכי הכי גבוהות במתמטיקה ופיזיקה הן פילוסופיות, כי הנוסחאות לא הגיעו לשם. נכון. ולכן, הדבר האחרון שאני מדבר עליו זה על השכל האנושי. יש מספיק אנשים שמדברים על זה. אז לפי אני מדבר רק במושגים מוחלטים. רק במושגים מוחלטים. אי אפשר מוחלטים. לאהוב אדם אחר. אפשר, אז אני מסביר לך, אז תקשיב לך. בעצם... אז תקשיב לך, בוא תקשיב לך. אפשר. תקשיב, קודם כל כעיקרון, אם אתה אומר שאי אפשר לאהוב אדם אחר, הדיון פה לא אם אפשר לאהוב אדם אחר. האם אתה יכול לאהוב את המציאות באופן אבסולוטי, זה אותו דבר. האם אתה יכול לאהוב ישות שהיא נפרדת ממך באופן אבסולוטי, זה אותו מהות של שאלה. כאילו השאלה היא האם אתה יכול בתוך, והמהות של השאלה זה האם אתה בתוך הנפרדות יכול לאהוב אותה. מה הסבל? הסבל זה בעצם ההפרדה. כי אתה לא יכול לאהוב שום דבר באופן אבסולוטי. אתה לא יכול באמת לאהוב משהו באופן אבסולוטי כי הוא חסר את הדבר השני. השאלה הבסיסית, אם אנחנו הוא שאל האם אתה יכול בנפרדות לאהוב מישהו באופן אבסולוטי. אבל השורש של השאלה זה האם אתה יכול לאהוב את משהו לא אתה באופן אבסולוטי, שזה בעצם להתאחד איתו ולחוות שלמות, זה בעצם שורש השאלה. אז עכשיו, נכון זה בעצם אותו, זה השורש, לכן זה חשוב, כי כל שאלה היא לבוש של שאלה פנימית יותר. כל שני אדם הם שונים, לא להיות אדם אחד. כל דבר בעולם הוא שונה, גם אתה של היום ואתה של אתמול, שני בני אדם שונים. שני בני אדם הם שונים. אם אדם א' אומר לאדם ב', אתה אהבת חיי, מה כוונתו? כוונתו, אני מדוכדך, אין לי מושג על מה אני חי, שאני ממחיץ אתך יותר טוב לי. עד כדי כך שזה נותן לי סיבה לחיות עוד יומיים. עד שאם יש לי... לא, שאלת מה אני חושב. מכל הבריאות בעולם... אתה היחיד, זה, אבל שנינו יודעים שזה לא נכון. למה? סטטיסטית, כמה אנשים שאמרו אתה אהבת חיי לא בגדו יומיים אחר כך. לא רצו, לא חשבו שיש משהו יותר טוב, לא כעסו. זאת, אהבת חייך? היא חייך, היא אתה, לא אף אחד אחר, שלא עבדו עליך. יש אנשים מהדור הקודם שחיים ביחד 60 שנה. בשכל אין דבר לא כזה. לא בגדו אחד בשני. בשכל, תקשיב, גם אם אתה תחייב על הירח, ואין בני אדם זה גם יקרה בגידה, אני אסביר לך. אפילו במחשבה, שאתה חושב שהבן זוג לא מספיק טוב, זה גם סוג של בגידה באהבה. אם הוא אהבת חייך, על... שלמה מלך אמר, על כל פשעים תחסי אהבה. אז אם על כל פשעים תחסי אהבה, זה שראית בו חיסרון. מספיק זה שחשבת שהוא לא מספיק טוב. כי הוא אומר לא, שהוא לא יכול להיות... אז זה בסדר, זה לא מוחלט. אז אין דבר, זה אהבת חיי. חוץ מזה, גם החיים שלך זה לא משהו. מה זה אתה אהבת חיי? אבל לא, אנחנו לא מחפשים אנשים חסרי חסרונות. אה? אנחנו אוהבים אותם למרות חסרונותיהם. לא, לא, אין דבר כזה. אז אהבה אמיתית זה אהבה בגלל החסרונות. לא למרות החסרונות, בגלל החסרונות. זה א' כל. ולכן במילה, באהבה אמיתית אין חסרונות. אם על כל פשעים תחסי אהבה, זה לא אהבה אמיתית. באהבה אמיתית החיסרון הוא טוב, הרע הוא טוב בכלל. לאהוב את המציאות זה לא למרות שהיא לא טובה, זה בגלל שהיא לא טובה. אתה אמור לאהוב את זה שרע לך. אבל ההבנה של אהבה... להיות שמח מזה שרע לך, אה? אתה מגיע לאהבה כזאת דרך ההבנה של השורשים. אז זה מה שאני רוצה להסביר, אז אני אסביר. אז לפני הבריאה, זה נקרא האהבה הכי גדולה. זה נקרא אהבה שבדעת, אהבה שמעל הזמן, מה שרבי נחמן מסביר. שעוד היה לפני הזמן שהבורא והבריאה היו אחד, אהב. אלא מה? שהאהבה הזאת היא אהבה שהיא אין לה משמעות עבורנו. כאילו יש לה משמעות. אתה יכול להיות שם, אבל אתה לא יכול לדעת שאתה שם. אתה יכול לחוות אותה, אבל אתה לא יודע שאתה חווה אותה. כי אתה בתוך אחדות מוחלטת. עכשיו למה? כי לפני הבריאה הוא מאוד אהב את העולם, אבל עוד לא היה עולם. העולם היה בתוכו, הוא מאוד אהב אותך, אתה מאוד אהבת את עצמך, אבל עוד לא היית. כאילו אתה יכול להיות שם בחוויה, אבל אתה לא יכול לדעת שאתה שם תוך כדי שאתה שם. כי אם אתה יודע שאתה שם, אז עוד פעם ידיעה, נפרדות. עכשיו, לכן על האהבה הכי גדולה, אין מה, בעולם הזה אין לה שום קשר אלינו. עכשיו, אחרי שאתה מגיע אליה, אם בן אדם מתעמק בתוך המציאות, מנסה להבין כל דבר ודבר, בקצה האחרון הוא יודע שהוא, הוא לא יודע שהוא כלום. הוא כלום בלי לדעת שהוא כלום. אוקיי? הוא כלום בלי לדעת שהוא כלום. הוא פשוט נעלם. הוא לא יודע שהוא קיים, זה נקרא להיות כלום. באיזה מובן נעלם? שהוא לא יודע שהוא קיים. באיזה מובן נעלם? נעלם. אמרתי לך, שהוא לא יודע שהוא קיים. בפשיטות. הוא חי? התפשטות, התפשטות הגשמיות. כן, המושג הזה. אבל אנחנו נסביר, ביטול כל הרגשותיו וחומריותו, ולא ידע איש, והוא בתורה מסביר את זה בהתחלה, אז הוא אומר, ולא ידע איש, אפילו הוא לא ידע את עצמו, שאתה לא יודע שאתה עצמך קיים. זה הכל בפשוטות, אם אתה קורא עם הגוף שלך, מה אכפת לך? לא יודע לך. זה לא חשוב, אתה לא קיים.
יש עולם, אין עולם, התשע ואין, אתה לא קיים. בעולם הנצח, זה היה מגשש שאתה מדברים עליו. זה לא נצח בכלל. אין נצח, אין זמן, אין קיום, אין עולם, אין תודעה. לא, זו לא, נצח זה זמן. אין סוף זה. אין סוף זה זמן. אין סוף, זה עדיין ציר. אנחנו מדברים על המצב שבו אתה חוזר למה שהיית לפני שהיית, שרבי נחמן אמר, ואני זוכר ולא כלום. אמר או לא אמר? אה? כל אחד התגאה מה הוא זוכר. אחד אמר, אני זוכר זיכרון ראשון. אחד אמר, אני זוכר את הנפש, רוח, נשמה. הוא אמר, ואני זוכר משהו מעל הכל ולא כלום. אני זוכר שהייתי אלוהים. כי אני חווה עכשיו. אחרי שבן אדם מתעמק בתוך המציאות ומגיע לקצה של השכל, אז התודעה שלו מתבטלת. כי אז הוא כל כולו חווה את האחדות. מתבטל את פירושו שאתה לא יודע שאתה קיים. זה מה שאתה רוצה שיקרה, כבר לא עניין לך. אתה לא קיים. עכשיו, כשאתה חוזר לפה, אחר כך השכל שלך חוזר אליך, איך חוזר כמו שהעולם נוצר מעצמו ומחרות, בסדר? כשאתה חוזר לעצמך, אז יש לך דבר שנקרא רשימו, רושם. אז נשאר בך רשימו מהביטול, כי קודם כל התבטלת. ברצון, אחר כך יש לך שוב, ונשאר לך רשים או רושם מהביטול, ואז כאשר אתה רואה מולך מישהו, אתה לא באמת יכול לשנוא אותו. כי יש בך את הרושם שהוא אחד איתך, שזה הקצה האחרון של האהבה שאפשר להגיע. שזה מצד אחד נפרדות, מצד אחד זה נפרדות, זה אני והוא. אבל מצד שני יש בך את הרשים הוא של הביטול, שזה אחד. זה השכל השני. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה בקטנה, בן אדם הולך לשחק משחק. עכשיו, הוא יודע שזה משחק, אבל הוא עדיין רוצה לנצח. עכשיו, למה הוא לא נלחץ במשחק? כי יש לו רשימו מהידיעה שזה לא משנה. כאילו, זה כמו, זה תמיד בין כל, זה בין כל שני שחלים יש לאינטראקציה הזאת. הידיעה שזה אחד, נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו את הולכת, נגיד לקנות חולצה, נגיד, אוקיי? ואת יודעת שזה לא משנה. נגיד, את יודעת שזה לא משנה לך, העיקר את צריכה משהו. ואחר כך את מתחילה, נגיד, להתלבט, לדוגמה. אז יש לך פה כאילו נפרדות, אבל את לא נלחצת שם, כי יש לך רשימו, רושם, מההבנה שזה אחד. לא משנה. אה? אז אותו דבר בטופ לבל, ברמה העליונה, כשאתה מגיע לאחד של הכל, עד כדי כך זה כל כך אחד שאתה גם לא יודע שאתה קיים, אז שאתה חוזר לעצמך אחר כך, אז הרושם שנשאר בך, זה הקצה העליון של האהבה שאפשר להגיע. בעולם הזה, בעולם הנפרדות. ואז אתה אוהב את המציאות מה שסופר על רבי נחמן, שהוא אמר, משבחים את רבי נחמן שהוא היה צדיק תמיד. למה זה? למרות שזה ביזוי, הוא תמיד היה צדיק, זה מבזה אותו. עד רבה, הוא היה רשע וחזר, זה עוד יותר גדול. אבל אני משבחים אותו שהוא היה צדיק. אבל רבי נחמן אמר שהוא היה כעסן גדול מאוד מאוד. כעסן גדול מאוד מאוד, הוא התחוף לו את כל המידות הרעות פנימה. והוא אמר, אבל כשהוא חזר מארץ ישראל, מה זה כוונה חזר מארץ ישראל? כשהוא הבין את השכל, כי אצל רבי נחמן ארץ ישראל הכוונה השכל של האחדות, כשהוא חזר מארץ ישראל הוא אמר, הוא התהפך לכל כך טוב, שגם מי שיעשה לו את כל הרעות שבעולם, הוא אוהב אותו באהבה גמורה ללא תנאי. עכשיו, זה כן תנאי, אבל זה תנאי שהוא לא יכול להתבטל. זאת אומרת, אתה אוהב אותו כי אתה יודע שזה אחד. אתה אוהב אותו כי אתה יודע שהוא ביטוי שלך. אתה אוהב אותו כי אתה יודע שהכל מלמעלה. אתה אוהב אותו, נגיד שאתה, נגיד לדוגמה עכשיו, נגיד שאת אלוהים, שאת לא יכולה לסנוע מישהו, כי זה הכל, עכשיו, ונניח שהיית זוכרת שאת אלוהים, תחשבי שאת ממש, תחשבי שעכשיו את אלוהים, את רואה את הכל, את לא יכולה לסנוע, זה שלך, את עושה את זה, את רוצה את זה, עכשיו, תחשבי, שאת, עכשיו, את כרגע לא חובה שאת אלוהים, את חובה, אני לא אלוהים, יש שזה וזה, זה לא אלוהים, אבל תחשבי שאת בו זמנית, זוכרת שאת אלוהים, אה? כן, אבל תחשבי שאת מבינה את זה באמת. אם את באמת מבינה את זה, את לא שייך שתכעסי על משהו. כי זה את עושה את זה. מה תכעסי? מה שייך לכעוס? עכשיו אני אחדד עוד דבר, אני אחדד דבר. אם אתה אלוהים בכל המציאות הזה, אז מה יש לך? אתה עשית פה? אני אחדד עוד דבר, אבל אני רוצה לחדד. מה אתה? לגבי נושא של אהבה עם תנאי ובלי תנאי. פה, שזה גם לגבי העושר, שזה נקרא טוב ללא סיבה במרכאות. מה זאת אומרת? זה משהו אחר. אנשים בעולם אוהבים בגלל. למה אתה אוהב את הבן שלך? כי מאוד רציתי אותו, כי חיכיתי לו, כי נגיד לדוגמה, אם היה לך כבר 20 ילדים, לא בטוח שאתה אוהב את האחרון.
אגב, אותו דבר כבר ראשון. אני מכיר איזה אחת שהייתה מוכנה שגם ימות לה. לא, יש הרבה, גם אברהם אבינו, גם אברהם אבינו. היא הובעת לברות. אברהם אבינו חיכה לילד שלו. אברהם אבינו חיכה לילד שלו 100 שנה, בגיל 100 שנה אמר, טוב, ובשביל אלוהים אני מוכן להרוג אותו. חיכה לו 100 שנה חיכה, רצה, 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 והיה שמח וזה וזה, ובשביל אלוהים אני מוכן להרוג אותו. עכשיו, בכל מקרה, לא, אנחנו דברים בעיקרון. כל אהבה בעולם היא בגלל סיבה. כלשהי. אבל באהבה שאני מדבר עליה, זה אהבה שהיא נובעת לא בגלל שיש לך סיבה למה לאהוב, אלא בגלל שאין לך סיבה למה לא לאהוב. תתרכזו, האושר הוא לא כשאתה מרוצה מזה שיש לך. למה אתה סובל? כי אתה רוצה. אתה סובל רק כי אתה רוצה. אתה רוצה, אז אתה סובל. עכשיו, אם אתה רוצה ואין לך, אתה סובל, כי אתה רוצה שיהיה לך. ואם אתה רוצה ויש לך, אתה סובל. אם אתה רוצה ויש לך, אתה סובל כי אתה לא רוצה שלא יהיה לך. כן, ויש את הפחד שלא יהיה לך. את הפחד שלא יהיה לך. או שאתה רוצה יותר טוב. לא משנה איך צומם את זה. ואם יהיה לך הכל, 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 אז תפחד לא לאבד אותו. בכל מקום. או תרצה את ההפך, או... אבל פה מדובר, העושר זה אתה נהנה לא כי יש לך את מה שאתה רוצה, אלא כי אין לך שום דבר שאתה לא רוצה אותו. זה משהו אחר בכלל. זה משהו שנובע מעצמו. אתה כאילו לא צריך... תגיד, טוב, אני רוצה את זה כדי להיות מאושר. אני לא רוצה את זה. כאילו, אין לך חוויה של אני לא רוצה. אז טוב לך. זה נקרא אהבה בלי סיבה כביכול. זה עם סיבה, כי אין לך התנגדות. אבל זה לא סיבה של יש סיבה למה אני אוהב. כי אין לי סיבה למה לא לאהוב. כמו שילד קטן, נגיד, הוא לא אוהב את עצמו. הוא לא, ילד קטן לא אוהב את עצמו, אבל הוא גם לא שונא את עצמו. הוא הכי אוהב את עצמו, אבל למה הוא אוהב את עצמו? כי אין לו שום סיבה למה לא לאהוב את עצמו. נכון? זה אותו רעיון. ואנחנו נעשה הפסקה כמה דקות, ונמשיך. יש עוד שאלות. אז בהפסקה נשאלתי, אנשים מתלוננים על הסיפור, למה אני מדבר על הדתיים, על אלוהים וזה וזה, ואז החכמים במרכאות מביניהם אומרים שהם מצליחים להסתכל על הפנימי ולא על החיצוני. הם כאילו, הנה, הצלחנו, אנחנו תוכו אכל, קליפתו זרק. הגענו לדרגה הזאת. עכשיו, ואז יש את החוכמולוגים האחרים שאומרים, כן, צריך להסתכל על הפנימי ולא על הלבוש, החיצוני, אבל על נוסף וכו' וכו'. כן, חכמים אחרים, לא, יש כל מיני חכמים. כל מיני חכמים בעיניהם. עכשיו, ואז, מה שבעצם האמירה אומרת, שכביכול, למה אני מדבר בצורה כזאת? מה העניין? אז אני אומר לבן אדם, כי זה עוזר. אז הוא אומר, אבל זה לא עוזר, אתה יכול להעביר את המסר בצורה אחרת בלי לפגוע בי. אתה רוצה בלי... לסוג של אנטגוניזם שלך. כן, כן, אתה... אני אומר, אז זה גורם לי לכאבי בטן, כאבי ראש, חרחורות, כאילו אתה תוקף את עולמי, כן, זה כאילו... עכשיו, אז אומרים, ואז אני... עכשיו, אני אומר שזה נקרא עזר, זה מה שזה עזר. זה שזה גרם לך לכאבי בטן, זה מה שזה עזר. שאת אומרת, למה אתה אומר שזה עזר? זה לא עזר, לא, זה גרם לי לכאבי בטן. אז אני רוצה להסביר משהו בעניין. יש פסוק שומר רחמי רשעים אכזרי. אוקיי? רחמנות זה מושג בפני עצמו, ואנשים לא יודעים מה זה רחמנות אמיתית. יש בסיפורי מעשיות, זה כבר גם יזמנות לספר סיפור קצר, נקצר. יש דבר שנקרא השיחות שאחרי המעשיות. יש שם סיפור שרבי נחמן סיפר על איזה יהודי וגוי שלחו בדרך, ואז הם ראו איזה מלך שעשה שכל האנשים באים לראות את ארמונו. אני מקצר רק, אני רוצה רק להגיע לנקודה. ואז מסופר שמה שהיה אחד עני שבא לבקש מים ולא נתנו לו, השרים של המלך לא נתנו לו לשתות מים. והיה אחד עשיר שבא לבקש מים שנתנו לו מים לשתות. ואז אחד מהשרים של המלך הלך לאיש העני ונתן לו מים לשתות. ואז השר השני נתן עונש לשר שנתן מים לאיש העני. זה כאילו אכזריות, אפליה. עכשיו, והגוי אמר, תראה איזה פושעים אלה. תראה מה זה שלעשיר הם נותנים מים ולעני הם לא נותנים מים. זה מה שהגוי אמר. ואיך שהיהודי שמע את זה, נתן סתירה לגוי שאמר כזה דבר. ואז הם הגיעו לפני המלך, והמלך שאל את המלך שאל את היהודי, למה נתת לו סתירה? הוא אומר לו,
כי אז המלך, אז היהודי אומר למלך, תקשיב, כי הוא אמר שמה שהמלך, שהחוקים של המלך הם לא מספיק טובים, כי המלך אמר חוק של העשיר לתת מים ולעני לא לתת מים, והגוי הזה אמר שמה שהמלך אמר זה אכזרי, לכן נתתי לו סתירה. ואז המלך שואל את הגוי, ולמה כעסת? הוא אומר לו, תקשיב, כי זה עוולה, מה, למה לעשיר נותנים מים ולעני לא נותנים מים? ואז המלך שאל את היהודי, ומה אתה אומר על זה? והיהודי הסביר את למלך את הסיבה למה באמת רק לעשיר תיתן מים ולעני אל תיתן מים. ואז המלך באמת קיבל את זה. מה זה אומר? לכאורה יש פה דבר מפוכו. כי הגוי... מה הסיבה? וכתוב שהוא לא אמר מה הסיבה. כתוב ולא אמר מה הסיבה ולא פרש. לא אמר מה הסיבה. אבל מה המשמעות של הסיפור? המשמעות היא שכביכול יש פה דבר מפוכו. כי המלך הוא כאילו אכזר. כי הוא אמר חוק, לעשיר תיתנו, לעני אל תיתנו. ורבי נחמן אמר שהגוי חשב שהמלך אכזר. היהודי, שהוא כביכול מייצג את השכל, הוא הבין שהאכזריות הזאת יש לה שכל. כי אנשים לא מבינים מה זה. נגיד שעכשיו נגיד רואים בן אדם שרוצחים אותו. מה אנשים אומרים? אומרים, זה אכזרי, זה אכזרי. אבל רק בן אדם אכזרי אומר שזה אכזרי. מה זאת אומרת? למה אתה שונא כל כך את העולם? אז יש משהו אכזרי, גם זה טוב. מה אתה כל כך... למה אתה כל כך אכזרי נגד אכזריות? זאת אומרת, אתה אומר שיש טוב בזה שלא נותנים לעני מים? ברור. מה טוב בזה? רק אלוהים יודע מה טוב בזה, כי הוא הסיבה למה הוא ברא את הרע. אבל זה כבר נושא אחר, אבל אני לא רוצה עכשיו לדבר על זה. אני רוצה רק לסיים את העניין. היה לנו שהתפיסה של הרחמנות והאכזריות היא הפוכה. אצל אלוהים, כל הרחמנות שלו, זה כמו שמישהו אמר לי, אתה מבטא את כל הרוע. אבל לא אני מבטא את הרוע, זה אלוהים ברא את הרע. והוא עוד הרחמן, הוא בתפקיד הרחמן החליט לעשות רע בעולם הזה, אני בורא את הרע. עכשיו, מה שאני רוצה לחדד לך שתבין את הנקודה, הנקודה היא פשוטה. רק כאשר תדע מהו הטוב המוחלט, רק אז תדע אם זה עזר לך או לא. כי הרבה פעמים נדמה לך שזה פגע בך, אבל זה עזר לך. תבין, כשאדם אומר זה פגע בי, זה עזר לך, כי זה עורר אצלך משהו. עכשיו אני אסביר לך גם למה זה עזר לך. כי... רק השקר, רק מישהו שהוא שקרן כואב לו הבטן למה שאומרים לו. כי יש רק שתי אפשרויות. או שמה שאמרו לך זה לא נכון, זה נכון, אז ברור שאתה לא צריך שיחה בך, אז ברור שאתה במצב מאוד גרוע, אם אומרים לך את האמת וזה גורם לך לסבול. או שמה שאמרו לך זה לא נכון, ואז אתה יכול למקסימום לרחם עליי. אבל אם בן אדם הצליחו לגוע לו בציפור נפשו, זה אומר שהוא חי בשקר. כי אם היה לו בוודאות שמה שהוא אומר, אם היה לו בוודאות שדעתו היא נכונה, אז הוא לא מאיים עליו. מה, אז מה, מה אכפת לי שאמר? אמר, מה, אחרי מישהו רוצה, מה מפריע לי? אבל למה זה פוגע לבן אדם? כי הוא, יש לו מגדל קלפים רציני מאוד, ומישהו עכשיו פה עוקץ אותו למטה, בנקודה למטה, תבין, בשורש, כאילו הוא גוזר לו את השורש, כי הוא לא מספיק מחובר, אז זה מרגיש, רגע, הוא מזעזע את ה... את החוויה שלי, מה זאת אומרת? הוא פוגע לי באגו. כמו נגיד, נגיד הקטע נגיד של אלוהים, נגיד אל אברהם, שהוא הלך לשבור את הפסלים. מה אתה שובר את הפסלים? כאילו מה, אלוהים לא יכול לשבור אותם? הוא צריך את העזרה שלך שאתה תשבור אותם? אתה מאמין באלוהים? טוב מאוד, ספר לאבא שלך שיש עוד אלוהים. למה אתה צריך לשבור אלימות? כאילו מה, אתה עוזר לאלוהים? כאילו, מה העניין? זה סתם מעשה אגרסיבי, כי... אלוהים נמצא בתוך הפסלים. מי עושה את הפסלים? מי גורם לאבא שלך להאמין באלוהים? אלוהים. זה בעצם אתה צפק. לא, אבל אלוהים רוצה שהם יטילו ספק. הנושא פשוט, אלוהים לא צריך שיגנו עליו. לא עכשיו, כן, עכשיו ברגע שמישהו כביכול נחרד לשמור על כבודו של אלוהים, אז הוא חושב מה, תגיד, אלוהים חושב שאלוהים צריך לשמור עליו. זה כמו נגיד אחד, האיש החזק בעולם הולך ברחוב, ואיזה זבור עובר לידו, ואתה מגן עליו, מה אתה מגן עליו? מה, אתה מגן עליו? הוא, כל שכן וקל וחומר, שהוא שולט במי שמדבר נגדו. הוא שולט מי שמדבר נגדו, אז מה אתה לחוץ כל כך? הוא מפעיל אותו בכלל, עכשיו הוא מפעיל אותו. לכן, עכשיו אני אסביר לך למה. האמת היא נמצאת מחוץ לכל ההגדרות. האמת נמצאת מחוץ לכל ההגדרות, האמת המוחלטת. יש אמת לא מוחלטת, יש אמת מוחלטת. המוחלטת נמצאת מחוץ לכל ההגדרות. עכשיו. מה הדבר? שנייה, עכשיו, מה שאני עושה, כי ההגדרה זה לא מוחלט. כי זה, הגדרה זה תלוי בשכל, בתפיסת המציאות. ואם אתה מנטרל את תפיסת המציאות, נשאר שום דבר. אם אתה חווה אותו, אז אתה במוחלטות, אתה בכלום, אתה בחוץ ההגדרה.
כי אין לך הפך, כי אם אין הגדרה אז אין הפך. רגע, לא, אבל אני לא רוצה לעבור לזה. עכשיו, הדרך להגיע למוחלט היא על ידי שמפרקים את ההגדרות. וכל אחד נאחז בהגדרה כלשהי. עכשיו, אני אסביר לך משהו. אם אני נגיד מדבר, נגיד על משה רבנו, על אלוהים, וזה בן אדם נחרד, למה הוא נחרד? הוא חושב שהוא נחרד בגלל שדיברתי על אלוהיו, אבל לא נחרד בגלל אלוהים. הוא נחרד בגלל שפגעתי לו במשמעות חייו. ככה זה עובד. בן אדם רוצה להיות מאושר, וכדי להיות מאושר, או שהוא מבין את המציאות וטוב לו, או שהוא משקר את עצמו והוא רוצה שיהיה לו טוב. אז כל האנשים משקרים את עצמם בצורה כלשהי. נגיד, אמא משקרת את עצמה, שומרת שאוהבת את הילדים שלה. וזה נותן לה משמעות בחיים. ואם הילדים חולים, זה בכלל נותן לה משמעות בחיים, כי עכשיו יש לה יותר צרות להתעסק איתם. לכן הם אוהבים את הילדים יותר כשיש בעיה, כי זה כאילו נתן להם עוד משמעות. ברגע שאתה אומר לאותו הורה, תקשיב, אתה לא באמת אוהב את הילד שלך. אתה בכלל אוהב את עצמך, את האגו שלך, אתה כאילו פוגע לו בציפור נפשו. למה? כי הרסת לו את השקר שבו הוא חי. הוא משקר את עצמו בשקר כלשהו, ויוצר לעצמו תכלית כלשהי ומשמעות כלשהי, ועכשיו פתאום הרסת לו את השקר. ולמה זה הכרחי כדי לעזור לו? כל בן אדם נגיד נמצא בתוך זאבים, הם רוצים לטרוף אותו ואתה מושך אותו מהם, אז זה כואב לו, כי הזאבים נושכים אותו, אז האור נתלש. אבל מה, עדיף שיטרפו אותו הזאבים? אתה צריך למשוך אותו מהקריש, אין מה לעשות. עדיף שימשוך אותו מהקריש ושהרגל תיקרע ושהפחות הראש ינצל, מאשר שיאכל את כל הראש. עכשיו, זאת אומרת, זה כאב לי, כאב לי, מה עזרת לי? אבל זה כל אחד פוגעים בו במקום אחר, אתה מבין? זה הנושא. ארון זה בהגדרה. ככל שההגדרה חזקה יותר, ככה זה יותר פוגע בבן אדם, כי יש לו יותר אחיזה. כי כל המשמעות שלו, כל העושר שלו תלוי בהגדרה. לכן זה טוב שזה פגע. עכשיו, למה זה טוב שזה פגע? כי הפגיעה היא גורמת לאדם להתחיל לחקור, לבדוק. רגע, למה זה פגע בי? אם אתה אומר זה נכון, זה נכון, ואם זה לא נכון, אז זה לא אמור לבדוק. אם זה לא נכון, זה לא אמור לבדוק. אם זה לא נכון, בסדר, אם אתה בטוח שזה לא נכון, זה לא נכון. כל שכן בקד לחומר, נגיד שמישהו גיד לי שאני טיפש לדוגמה. אני לא יהיה מוטרד מזה, למה? בגלל, גם בגלל שזה אמת, בפרספקטיבה מסוימת, וגם בגלל שזה לא רע להיות טיפש. נגיד שמישהו אומר לך שאלוהים הוא שטן. זה נכון, כי באמת אלוהים ברא את השטן, ואם הוא ברא את השטן, אז הוא שטן. מה רב להיות? וחוץ מזה, מה רב להיות שטן? אנשים כל כך שונאים את הרע, שאם את רק אומר להם דבר רע, הם ישר נלחצים. מה אתה כל כך שונא את הרע? תגיד היום. שאלה. כן, אה? שאלה. רגע, ולכן, ברגע שאתה נכנס לבן אדם בהגדרות שלו, אז הוא מתחיל לחקור ולחפש את האמת, ואז הוא מתחיל לעשות את הפינג פונג. אמת לא אמת, יש או אין. נכון, המידע הזה נכון או לא, עד שבסוף הוא יוצא מחוץ להגדרות ומבין שזה אחד. אתה מבין? זה הרון. תהפוך את הכל, תגיד אולי ההפך הוא נכון. תגיד, יש אלוהים, כי לא יכול להיות שזה אקראי. עכשיו נעשה, אולי הכל אקראי בכל הרגע מחדש, אולי גם השכל הוא אקראי, אולי הכל שקר. אם אתה הופך את הכל, אתה מתחיל לעשות את הפינג פונג הזה, בסוף אתה יוצא מההגדרה, ואז אתה חווה את האחדות. זה הרעיון. הבנו? כן. יש את הפילוסופיה המפורסמת שסובבת סביב נושא הסוד. ומאוד מעניין אותי לדעת. הסוד של כל הסודות. מה את רוצה לדעת? בוא, אז אני אלך בקופן כללי. איך מתחבר עם בכלל? כי יש את הפילוסופיה שאומרת שאנחנו חושב, אומרת אתה מדמיין במה שזה יקרה במציאות. איך זה מתיישב את כל המציאות? אז אני אלך, קודם כל באופן כללי כעיקרון. מה שאני אומר, תואם עם כל הדברים בעולם. זאת אומרת, בכל לוגיקה בעולם יש משהו שקשור למה שאני אומר, איכשהו. עכשיו, דבר נוסף, כל תיאוריה ותיאוריה בעולם יש בה משהו נכון. באופן מוחלט. כל תיאוריה ותיאוריה בעולם יש בה משהו נכון באופן... כשאתה אומרת, אז יש גם משהו לא נכון. נכון, כי אף פעם לא מוחלטת. כי אם אתה מגדיר משהו, זה מה ששללת את ההפך. אז זה לא מוחלט. עכשיו בואי נדבר פרקטית, לכן כעיקרון הסוד הוא נכון כמו שהוא לא נכון. כמו שכל הדברים נכונים ולא נכונים. זה קודם כל כעיקרון. גם אם עכשיו נעשה תיאוריה הפוכה לסוד, היא תהיה נכונה באותה מידה. עכשיו אני אסביר לך מה נכון ומה לא נכון בסיפור של הזה. הקונספט הכללי של הסוד זה שאם תרצה זה יקרה. נכון? עכשיו... אם תרצה באמת... כן, כן. אבל גם הם, החוכמולוגים האלה, אומרים שזה מוגבל. גם הם לא אומרים שזה על כל דבר. נכון או לא נכון? זה
אבל אם כוח המחשבה הוא... אין מוגבלות מבחינת מה שאתה יכול להשיג. קודם כל, אם זה הנכון, מהצד שלהם, אם זה הנכון, אז אותו אחד שכתב את הספר, רק צריך להגיד, אני בכוח המחשבה חושב שכולם ידעו את מה שאני אומר, ולא צריך לפרסם את הספר. למה הוא כתב ספר? אז הוא יחשוב, בכוח המחשבה, אני חושב שיהיה לי פה כסף בלי לעבוד. שב שנה, תרוויח את אותו כסף. היקום גוזר, אתה גוזר והיקום מקיים. למה אתה צריך לעבוד? תגריד, רבי נחמן הקצין, אמר, אם אתה תשים את היד, תגיד, אני רוצה שפה יהיה כסף, ובאמת תרצה לך פה כסף, בלי לעשות ספר, בלי לעבוד, בלי שום דבר. לכן, אני לא עובד בשביל הכסף. זה מה כמי שאומר לי, אם אתה יכול לעשות את הכל, אז תמלא את הלוטו, תזכה. אבל אם הייתי רוצה, אני לא צריך את הלוטו גם למלא. אמרתי לו, אתה צריך למלא, אני לא צריך למלא. אם אני לא, גם לא צריך, יש לי את מה שאני רוצה, הכל טוב לי, אני לא צריך לשנות, כי טוב לי מה שיש לי. אבל בכל מקרה, גם הם צמצמו, וזה לא נכון, זה לא רק בקטע של המיידיות, במגבלת הזמן, שזה, אם כוח המחשבה הוא אמיתי, אז למה הוא צריך לחכות 3 ימים, ומי מחליט כמה צריך לחכות, ואולי צריך לחכות 3,000 שנה, אני אגלה לך משהו, כל מה שאת רוצה, גם בלי כוח המחשבה, בעוד איקס זמן יהיה את זה. אז זה כבר לא קשור לכוח המחשבה. נגיד שאת רוצה עכשיו לטייל בחלל. אני מבטיח לך, אם אתה צריך לחכות 10,000 שנה, תטיילי בחלל. כי אז יהיה זה בלי כוח המחשבה. זה לא קשור. עכשיו, זה דבר ראשון הזמן. דבר שני, המגבלה, הם כן מגבילים. אף אחד לא אמר, גם מת אתה יכול להקים אותו. באמת אתה יכול להקים אותו, ואתה יכול לגרום לחוקי הפיזיקה להשתנות, ואתה יכול לגרום לעולם להיעלם, ואתה יכול לגרום לעצמך להיעלם, אתה לא יכול. יש לך מגבלות. הם הגבילו את כוח המחשבה. עכשיו, זאת אומרת, כבר הם הגבילו אותו. אם אתם, עכשיו, אם מתחילים להגביל אותו, אז זה לא משהו פה לא זה. זה כמו, זה עובד, אבל לא תמיד. אז זה לא קשור. כמו יש מוסר. זה מזכיר לי שאלה דומה, כי מדברים פה על משהו שמתחיל. אני לא עובר לשאלה דומה, אני רוצה לענות לה עדיין. סליחה. לא, כאילו לא, אני רוצה לסיים את הנושא. כאילו, נעבור, אתה תרשום ונעבור. עכשיו, מה כן האמת לגבי הסיפור? עכשיו אני אגיד לך את האמת. עכשיו, מה האמת? כוח המחשבה עובד או לא עובד? קודם כל, במעמד מוסגר, כל הנושא הזה להצליח בכוח המחשבה, זה לא קטע מיסטי. בכוח המחשבה הכוונה אם תחשוב נכון. זה בכוח של החשיבה הנכונה, לא דווקא בכוח, זה לא משהו מגי, אוקיי? עכשיו אני אתן לך תשובה לשאלה מה האמת, האם באמת האדם גוזר והיקום מקיים או לא. התשובה היא, יש פה שני צדדים למטבע. מצד אחד, לא, זה לא יעזור לך מה תרצה. שום דבר לא תולי בך. אפילו שאתה רוצה לקום הכיסא ואתה קם, גם זה לא בשליטתך. אפילו מה שאתה רוצה, מה הם אומרים? אומרים, אם תרצה ממש זה יקרה, אבל גם הרצון שלך לא בשליטתך. ומי יחליט אם תרצה ממש או לא? העולם. אז הוא מחליט. זה כמו אני אגיד לרובוט, אם ממש תרצה תלך לשם, אבל הוא רובוט, מי מחליט אם הוא ילך או לא? מה הבנת? זאת אומרת, מצד אחד לאדם בכלל אין לו בחירה, לא רק שאין לו בחירה. לא רק שאין לו בחירה מה יהיה, לא רק שאין לו בחירה מה הוא עושה, אין לו בחירה אפילו מה הוא רוצה. אז מה שייך להגיד למישהו שהוא לא בוחר מה הוא רוצה, להגיד לו תקשיב, אם ממש תרצה יהיה. אבל הוא אפילו לא מחליט מה הוא רוצה. אפילו מה הוא רוצה זה לא בשליטתו. זה מצד אחד. אתם יודעת, לכן זה שיא השקר מה שהם אמרו. אפילו מה שאתה רוצה לא בשליטתך. אפילו הרצון שלך שאתה אומר אני רוצה ללכת ימינה זה לא בשליטתך. כי אם אלוהים ירצה עכשיו תרצה ללכת שמאלה. כי הרצון שלך, כל אחד שיסתכל לתוכו, איפה באים הרצונות? בחוץ. כן, לא מוסבר. משהו בחוץ. מה זה המקום? אתה תרשום. רשום, הכל חשוב. עכשיו, זאת אומרת, אם אפילו הרצון שלך לא בשליטתך, אז מה שאתה יכול להגיד אם תרצה זה יקרה. אבל אתה לא מפעיל את המנגנון, גם אם זה היה נכון, קודם כל זה לא נכון. עכשיו, גם אם זה היה נכון, שאם תרצה זה יקרה, אבל אם תרצה או לא תרצה, זה לא תלוי בך. אז במילה זה לא תלוי בך. אוקיי, יש מלא אנשים שרוצים להיות מאושרים, אבל הם לא מאושרים, כי הם לא באמת רוצים. ולמה הם לא רוצים? כי המציאות לא רוצה שהם ירצו. זאת אומרת, לא תלוי בך, אפילו מה אתה רוצה, לא תלוי בך. עכשיו, יש גם צד הפוך למטבע, כי יש שני צדדים. זה מה שאמרתי, זה פרספקטיבה מסוימת. בפרספקטיבה נוספת, כל בן אדם מצד האמת, אם הוא באמת ירצה זה יקרה, אבל ללא הגבלת, לא צריך לחכות יומיים, וגם זה לא הגבלה. כל דבר, תרצה שהמת יקום הוא יקום, תרצה שהשמש תסתובב הפוך, היא תסתובב הפוך. מה שאתה רוצה, אבל בתנאי אחד, שבאמת תרצה את זה. זאת אומרת, באמת תרצה את זה, שתרצה רק את זה.
אני אסביר את הנושא. העניין הוא של... מה זאת אומרת תרצה באמת? הכוונה תתחבר מצד האמת, כל אחד ואחד הוא אלוהים בסופו של תהליך. אם אתה מחובר לאלוהים, אז אם תסתכל ככה, אז אתה אלוהים. כשאתה מסתכל ככה, אז זה אני וזה אלוהים. כשאתה מסתכל ככה, אז, אז אני זה אלוהים וגם זה. עכשיו, זאת אומרת שמצד האמת, לא רק שאם תרצה זה יקרה, אלא שכל מה שקורה זה מה שאתה רוצה, זה עוד יותר. הם אומרים, אם תרצה זה יקרה. אז לא רק אם תרצה זה יקרה, אלא שום דבר לא קורה בלי שתרצה אותו מלכתחילה. זאת אומרת שאני מחליטה כרגע... תורה פה קיר. את כרגע רוצה שיהיה פה קיר. את כרגע רוצה לא להביא... הבחירות שלה בחיים זה בעצם מה שהיא רוצה. מה שקורה בעצם במציאות, זה הבחירה. אם היא הייתה אלוהים, ואתה מסתכלת, אומרת מה שקורה זה אני רוצה, נכון? גלה לחסוד, מה שקורה זה את רוצה. כי את אלוהים, מנקודת מבט מסוימת. עכשיו, גם אלוהים, מפרספקטיבה מסוימת, אין לו בחירה. גם לאלוהים אין בחירה. כי גם הוא לא בוחר את הרצון של עצמו. ומצד שני, יש לו בחירה על הכל, כי הוא יוצר את הרצון של עצמו. אבל הוא יוצר את הרצון של עצמו. נגיד שאלוהים, אנחנו אומרים, הוא עושה את מה שהוא רוצה. אף אחד לא אומר לו מה זה, מה שהוא רוצה קורה, נכון? אבל מי מחליט לאלוהים מה הוא ירצה? הוא. עכשיו, מי מחליט לאלוהים אם יהיה לו רצון או לא? הוא, נגיד הוא, בסדר? עכשיו, כשהוא מחליט שיהיה לו רצון, הוא מחליט את זה עם רצון או בלי רצון? כשהוא מחליט שיהיה לו רצון, מה אני שאלתי? עוד פעם. עכשיו נגיד הרצון הראשון הוא של אלוהים, הוא הרצון הראשון. עכשיו נגיד שאלוהים מחליט שיהיה לו רצון. הוא אומר, אני רוצה שיהיה לי רצון. אוקיי. נכון? כי הוא יוצר את הרצון. אוקיי. עכשיו, הוא עושה את זה עם רצון או בלי רצון? עם רצון. אבל עוד אין לו רצון. אם הוא עושה את זה עם רצון, זאת אומרת שהרצון היה כבר קודם, אז הוא לא שולט בו. כי אם תגיד שזה עם רצון, אז הוא כפוף לרצון. אז אם הוא כפוף לרצון, אז הוא לא אלוהים, כי יש רצון זה מפעיל אותו. אני אגיד, טוב, אז הרצון זה אלוהים. ומי מפעיל את הרצון? הרצון של הרצון. בסוף בסוף אנחנו מגיעים לדבר והיפוכו. שמצד אחד יש מישהו שרוצה הכל, והוא אפילו רוצה את הרצון של עצמו. מצד שני, אם אנחנו אומרים שהוא רוצה את הרצון של עצמו, זה אומר שהוא רוצה את הרצון של עצמו בלי רצון. אז בלי רצון, זה נקרא בחירה, זה נקרא שהוא כפוף. ומה האמת? למי הוא כפוף? למנגנון הקראי, לשיגעון של עצמו. אם אלוהים ברא את הרצון של עצמו, הוא ברא את זה עם רצון או בלי רצון? הוא עוד לא יכול לברוא את זה עם רצון, כי עוד אין לו רצון. מה אתה אומר? מה אתה אומר? רגע, אבל אני רק רוצה לזה, זה האם, נו. אם אתה עכשיו תנסה להבין פה כמו שנאמר, לא תצא מזה. נגיד לך, אתה תצא מזה, נגיד לך גם לאיפה. נגיד לך לאיפה תצא מזה. אם אני אבין, אני רוצה להבין את זה, זה ברור לי שזה לא יבוא. זה מבוך אינסופי. זה לא אינסופי. זה מבוך גדול. קודם כל, בסדר, יש הבדל בין גדול לאינסופי. עכשיו, למה המבוך הזה, למה אתה... לא, או מישהו אחר, למה לא יכול להגיד שזה מבוך אינסופי? למה לא אף אחד לא יכול לטעון שזה מבוך אינסופי? כדי להגיד שזה מבוך אינסופי, אתה חייב לצעוד עד אינסוף כדי לדעת שהוא אינסופי. לא אינסופי, גדול. אבל אם עוד לא צעדת, עכשיו, אתה לא יכול לצעדת עד אינסוף. זה הצעד אחד. ואם עוד לא צעדת עד אינסוף, אז איך אתה יודע שהוא אינסופי? אולי רק עוד שלושה שלבים, עוד שלושה לופים, שלושה כאבי ראש ויצאת מזה. אני יודע לאיפה יוצאים פה. עכשיו, לאיפה יוצאים מהמבוך הזה? בסוף, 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 נגיד מה אנחנו שואלים? אנחנו שואלים, אם ברא את הרצון של אלוהים, הוא ברא ללא רצון, כי עוד לא היה רצון. אבל מצד שני, בסוף אנחנו מבינים שמצד האמת, רצון ואין רצון זה דבר אחד בכלל. כי אם אנחנו אומרים שהוא ברא את הרצון, אנחנו בעצם מבינים שמה שקדם לרצון, זה תפיסה או ישות או הוויה או הבנה, שבה אין הבדל בין יש רצון לאין רצון. ואם אתה מבין שמצד האמת, הרצון והאין רצון, והבחירה והיש בחירה והיש והאין זה בכלל עשוי בחומר אחד, אז אין שום שאלה בכלל. כי כל השאלה נובעת, אחרי שיש רצון, אתה שואל האם הוא ברא את רצונו, האם רצון או בלי רצון, אבל לפני כן עוד לא בכלל רצון. זה הנושא של הלחקור.
אם בן אדם מפחד להיכנס ללופים, אז הוא נשאר בלופים של העולם. אבל אם הוא לא מפחד להיכנס ללופים, אני חייב להבין מה גורם לי לרצות את מה שאני רוצה. סתם, באופן בנאלי. דוגמה. אני אסביר לך למה כולם מגיעים לשאלה הזאת בסוף. את שאלת אותי קודם, אדם סובל, איך לצאת מהסבל, נכון? מה אמרתי לך? נסות להבין את עצמו. מה אמרתי לך בפשיטות? קחי דף, מה אני סובלת? למה אני סובלת? כי אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה? כי משהו גורם לי לרצות, למה משהו גורם לי לרצות? כי ככה אלוהים רוצה, למה הוא רוצה? אתה לא יכול להתחמק מהשאלה הזאת, אין אפשרות להתחמק. בסוף אתה מגלה שמשהו גורם לך לרצות, ואתה חייב להבין למה הוא גורם לך לרצות. כי סתם דפקו אותי, כאילו אני סובל כי אני רוצה, אז סתם דפקו אותי? זה לא, אני חייב להבין למה אני רוצה את הרצון. עכשיו, למה אני רוצה את הרצון, בשאלה האמיתית זה למה אלוהים רוצה את הרצון, כי הוא מנהל את הרצונות. הוא הרצון הראשון. לכן זה לא סתם שאלה על מי ברא את הרצון שלי, עם הכוונה איך נוצרים הרצונות שלך, זו השאלה. איך נוצר הכל, איך נוצרים הסיבות. אם אתה מבין את השורש, אז אתה מבין את הסיבות. אם אתה לא. לא? הוא אמר שאם אתה מבין את השורש, אתה מבין את הסיבות, לא. טוב. אני אסביר לך למה לא, אני אסביר לך למה לא. כי אם אתה מבין את השורש, אתה מבין שאין הבדל בין יש לאין סיבה. אוקיי. ואז אתה בחוויה אחרת. זאת אומרת, אם אתה חוקר את השורש הראשון... הפתרון זה להבין את מה שאמרתי וליישם. אז מה ליישם? לנסות להבין, לשבת בפשיטות. אם את רוצה, את רוצה לעלות עכשיו דוגמה, משהו שמציג לך, משהו שאת חושבת שמציג לאנשים? אני אתן לך דוגמה, כאילו פחד, כן. פחד. אוקיי. ואני אומר לך, זה פשוט פחד, כולם מפחדים. כל בסוף קשור לפחד. כן, זה לא נראה. פחד ממה, כן. אני דוגמה, יש לי פחד, שאני אדבר איתך באיזושהי נקודה, יש לי פחד לבית הרצון שלי. להגיע למצב שבו אני אפילו לא לרצון, אני אקרוא איזה מומיה, מה אני אקרוא? פחד לאבד שליטה? לא, לא, דרך אגב, לאבד שליטה ולאבד רצון זה לא אותו דבר, כי אם אין לך רצון אתה לא מאבד שליטה. שליטה ורצון שני דברים שונים. כי אם באמת אין לך רצון, מה אכפת לך שאיבדת את השליטה? זה גם לך. אה? הסבל נוצר משקר. ואני מפחד, אם אני אקשיב לליד יותר מדי, אולי לא יהיה לי רצון, כמו שאת שאלת אותי בפעם הקודמת. מה, אז לא יהיה לי רצון? אם אין לך רצון, אין שום שאלה בכלל. עכשיו רגע, שנייה, עכשיו שנייה. נכון, אתה מזעזע את כל האמונות, את כל ה... בסדר. אני... כי זה לא משנה אם תרצה או תרצה. אני גורם לך, או לכל אדם אחר, לא לסבול מהשורש, לא לסבול. כל הקונספט של הסבל ובגלל שיש לך רצון שיהיה ככה ולא יהיה ככה, איך שלא צובב את זה? מה זה רצון? רגע, רגע, רגע. וכל השקר של ההנאה הוא גם הרצון, שאם אתה רוצה ויש לך אתה נהנה, ואם אתה לא רוצה ואין לך, אתה סובל. כדי לסבול אתה צריך רצון, וכדי ליהנות אתה צריך רצון. אבל יש משהו נוסף, שהוא הנאה של אין רצון. את לא שמעת שסברתי קודם שיש אהבה בלי סיבה? זה אותו דבר. זה אותה אנלוגיה. כל מה שאמרתי לו שאין שום סיבה לסנור, אז אין שום סיבה לסבול, זה אותו דבר. אם הכל אחד, אם אתה מבין שזה אחד, הכל הכל הכל, יש, אין, רוצה, לא רוצה, היה, לא היה, הכל אחד. אם אתה מחווה את זה, לא שייך שתרצה, לא שייך שתסבול, לא שייך... ולא שייך גם שתהנה. אבל לא שייך שתהנה בגלל סיבה. שייך שתהנה מכך שאין סיבה שתסבול. מה זה רצון? לא, אתה צריך קרן. את הבנת? מה הבנת? אני אמרתי שאם אני לא רוצה, אז אני לא אסבול. זה לא נכון? תבדקי. עכשיו תקשיב, אתה שואל את עצמך, אתה אומר, מפחד לאבד את הרצון. כן. עכשיו, למה אתה מפחד לאבד את הרצון? כי יש לך רצון, שיהיה לך רצון. נכון. אני בעדך שלא תאבד את הרצון. אני מוכן לגרום לך לרצות. מוכן מעכשיו כל ההרצאות להסביר למה צריך לרצות. ולעשות לך רצונות, רצונות. שכל העם תרצה רצונות, אוקיי? אבל בתנאי אחד, אתה צריך להסביר לי למה אתה רוצה לרצות. למה אתה רוצה שיהיה לך רצון. כי... בפרט שאנחנו יודעים שהסבל תלוי ברצון. כי התחושה שלי, כן, וזו התחושה שלי, ואני יודע שזה בעצם הכרחיר שלי, שהרצון הוא הכוח שמביא אותי לרצון. מה אני שאלת, דרך אגב? למה אני רוצה שאני רוצה? למה אתה רוצה שיהיה לך רצונות? למה אני רוצה שיהיה לי רצון? כן, כי אני יודע שזה מפעיל אותי, אבל למה אתה רוצה את זה? כי
זהו, למה אני רוצה את זה? זה בדיוק אני שואל, מה זה רצון? הבן אדם בבית משוגעים, הוא אומר, אם אתה תרפא אותי, לא יהיה יותר בבית משוגעים. לעשות לי יותר בבית משוגעים, מה הבעיה בזה? מה זה רצון אבל? אתה לא יודע מה זה רצון? לא. אז איך אתה רוצה את זה? זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי רצונות, ואני לא יודע מה זה רצון. לא, אני מדבר ברצינות. רצון, לא יודע, כוח שגורם לך לעשייה. רצון זה תחושת חסר. כשבן אדם חווה חסר, יש לו רצון. נכון. אתה רוצה לחוות חסר. לכן כשבן אדם שואל אותי למה, למה אני סובל, אומר, כי אתה רוצה לסבול. כי עובדה, אתה לדוגמה, רוצה שיהיה לך חסר. ושאלה היא למה? זה כמו מאותו שאלה, למה לא ברא העולם? אותו שאלה, איך נוצר הרצון, איך נוצר החסר, איך נוצר הרצון שיהיה חסר. כן, שאלה, את הבנת? אנחנו... כן, דבר. אנחנו חושבים באיזשהו מקום. אוקיי, איך אתה... מה אושר? מה זה אושר? אז אושר, רבי נחמן הסביר שאם היו יודעים את כל הנמנעים והחסרונות של הדבר, היו יודעים את מהותו למרות שלא ראו אותו מעולם. אם היית יודע על משהו מסוים, מה כל הדברים שהוא לא, אז היית יודע מה הוא כן. דיברנו על זה. נכון? זוכר? אם היית שולל את כל מה שלא, עכשיו אתה שואל מה זה אושר. עכשיו אני רוצה להגיד, יש הרבה אנשים שהם מיום ליום פחות מאושרים. תגיד, שומעים אותי ונהיים פחות מאושרים, פחות מאושרים, פחות מאושרים, אוקיי? ואז הם חושבים שהם מתרחקים מהאושר, הם לא מתרחקים מהאושר, הם מתקרבים. למה? הם כל הזמן מתקדמים אפילו רוחנית. למה? כי הם בעצם מבינים עוד דבר שזה לא אושר, וזה לא אושר, וזה לא אושר, וזה לא אושר. גם להבין מה זה אושר זה דבר גדול. בן אדם חי והוא לא יודע מה זה אושר. אז הוא מקבל שכל, רגע, זה לא עושה אותי מאושר, וזה לא עושה אותי מאושר, וזה לא עושה אותי מאושר. אז הוא מרגיש מדוכדך, אבל הוא לא מרגיש מדוכדך. הוא מגיע, הוא לא במצב גרוע. הוא מתחיל להתקרב להבין מה זה אושר בכלל. זה ההרגשה שלי. אני יודע שזה ההרגשה שלך, זה ברור. אז אני אסביר את זה, אז אני אסביר את זה עוד, עוד יותר טוב, אוקיי? אני הסברתי את זה גם פעם הקודמת. יש שני שלבים. כשבאדם בהתחלה מתקרב למה שאני אומר, הוא מתחיל להרגיש התפתחות ושמחה, והכל מסתדר לו, והכל הולך לו, ובוא, הנה, איך גילו לי, איך זה עובד. אבל איך שאמרתי לך קודם, בשלב כלשהו, בסוף, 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 האדם בהתחלה מנטרל את כל הפחדים, אז הוא מגיע לפחד הגדול ביותר, לפחד להיעלם. אתה עכשיו מפחד לאבד את הרצון, בסוף זה מפחד להיעלם בכלל, אולי בכלל אני אעלם, אולי בכלל אני אשתגע, אולי בכלל אני לא אקיים. עכשיו, הנושא פשוט. מה שקורה בעצם זה שמתחילים לברר את האמת. עכשיו ברור, מה האמת? מה האמת באשר היא? מבררים מה האמת. ואז אתה פתאום קולט שכל הדברים שגרמו לך עד היום להיות מאושרים, לא עושים אותך יותר מאושרים, כי זה לא מעניין אותך יותר. עכשיו תקלוט מה הסברנו קודם, הסבל נוצר כי אתה רוצה. יש רצון, יש לך סבל. אבל מה הסברתי? שגם האושר נוצר כי יש לך רצון. כשאתה רוצה ויש לך, אתה מאושר. נכון? עכשיו, אבל מה הסברתי עוד דבר? אבל אז זה לא רצון של, אבל אז זה לא אושר שלם, כי אתה תמיד רוצה יותר, ואתה תמיד לא רוצה שיהיה פחות. מה הסברתי? שיש עוד סוג של אושר, שבו טוב לך, כי אין שום דבר שאתה לא רוצה אותו. משהו אחר. אבל אותו אתה יכול לחוות רק כאשר אין שום דבר שאתה לא רוצה אותו. עכשיו, איך זה עובד? כשאתה אומר, נגיד עכשיו בן אדם מתחיל לשאול, רגע, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? פתאום הרצון שלו מתחיל להיעלם. רגע שהרצון מתחיל להיעלם, אז זה כבר לא עושה אותו דברים למאושר. זה כבר לא עושה אותו מאושר, זה כבר לא עושה אותו מאושר. וכשעובר הזמן, אז בסוף הוא מגיע לחוויה שהכל אחד. ואז הוא מאושר באמת. עכשיו, זאת אומרת שבן אדם שמתחיל לחוות דיכאון, כאילו, הוא אומר, מה, זה כבר לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי. זה מה שאני מרגיש. אני יודע, זה טוב. כי זה סוג, זה כמו בן אדם נגיד שמגלים לו שהוא חולה, או מגלים לו שהוא משוגע, או מגלים לו שהוא בבית כלא, אז הוא מתחיל לסבול מזה מהכלא. אבל זה התקווה היחידה שלו לצאת מהכלא. אתה מבין את העניין? כן, לא, אני מבין, זה... תקשיב, הנושא פשוט. אני גם מבין שזה אחר קצת, זה לא בדיוק כמו פעם ש... יש לזה טעם אחר קצת. אתה תזכור דבר אחד ויחיד. דבר שהוא אמיתי, אי אפשר להיעלם אותו.
ואם אפשר להעלים אותו, הוא לא אמיתי. אם אפשר להוכיח שאין אלוהים, אז אין אלוהים. כי אם היה, לא היה אפשר להוכיח שאין. אם אפשר לחשוב שאין, אז אין. כי אם היה, לא היה אפשר לחשוב שאין. אבל אם אפשר אפילו לחשוב שאולי אין, אז אין. אוקיי? כי הוא לא, כי זה לא אלוהים אמיתי. דבר אמיתי זה דבר שאין לו הפך. עכשיו אני בא להגיד, אם האושר הוא אמיתי, הוא לא ייעלם. אם אפשר להעלם לך אותו, הוא לא אמיתי. את תזכור את זה כאקסיומה. אם הטוב הזה הוא אמיתי, הוא יישאר שם. אם הוא לא אמיתי, שילך לזלזל. הוא, זה עניין של החלטה עקרונית. הבן אדם אומר, אם אני רוצה להמשיך לסבול פה, או רוצה אחת ולתמיד להגיע למשהו אמיתי. הבנו? עוד שאלה אחרה? כן. מה זה רגש? מה אתה חושב שזה רגש? אני רוצה להסביר לך משהו, כי בשאלות האלה יש הרבה שאלות, דוגמה. לא, לא, אני אתן לך דוגמה. יש לכל אדם שלו רצון, תודעה, מחשבה, הבנה, ואז הוא שואל את עצמו, רגע, מה זה רגש? הרגש תלוי במחשבה, או המחשבה תלויה ברצון, או הרצון תלוי בעצמו, או הרצון תלוי באלוהים, ואז הרצון יוצר את הרגש, והרגש יוצר את המחשבה, המחשבה יוצר... כל מי מסתבך עם זה, אוקיי? וזה לא, היא לא יוצאים מזה. זה נגיד לא יוצאים מזה. איך יוצאים מזה? על איך שאתה מנסה להבין מה זה אני שמרגיש. אם אתה לא מבין מה זה אני שמרגיש, איך תבין מה זה רגש? אנו, לכן, הדרך קודם כל כדי להבין מה זה רגש, קודם כל תבין מה זה אני, מה זה אומר אני. אז אתה אומר, רגע, אז אני, מה זה אני? אז אתה מבין שזה מחובר ללא אני, יש אני ולא אני, ואז יש משהו לפניהם שאין בו אני ולא אני. ואז במילה, אם אתה מבין שהכל אחד, אז הרגש, הרצון, זה הכל צורות שונות. מצד האמת, נגיד שולחן. אתה יכול להגיד, אני מרגיש שיש פה שולחן. אם היה פה שולחן ולא היית מרגיש שיש פה שולחן, אז מבחינתך יש פה שולחן? זאת אומרת שגם שולחן זה סוג של רגש. נעשה נגיד רצון. אני עכשיו אסביר למה שולחן זה רצון. אם היה פה שולחן, אבל ב-100% לא היית רוצה שיהיה פה שולחן. 100% אתה לא רוצה שיהיה שולחן, לא היה שולחן. נסביר לך למה, כי כל כך אתה לא רוצה שיהיה פה שולחן, שהיית משקר את עצמך ואומר אין שולחן. זאת אומרת שגם שולחן, גם זה שיש שולחן, זה רק בגלל שאתה רוצה שיהיה. כי אם ב-100% לא היית רוצה, היית אומר, אני לא רוצה, לא מוכן, אין שולחן. לא, אין שולחן, אין שולחן, נכון? זאת אומרת שמה זה שולחן? סוג של רצון. אבל אתה רואה אותו. אתה רואה אותו כי אתה רוצה לראות אותו. אתה אומר שהרצון שלך כל כך גדול שכבר אתה נותן אותו? כן, אני מסביר גם למה. אתה כל כך שונא אותו, כמו שהסברתי בהתחלה, שאתה אומר, אני לא רוצה שהוא יהיה בעולם שלי. מבחינתי אין שולחן, עובר דרכו. אני מתעלם ממנו לגמרי, שקוף מבחינתי. אני כל כך לא רוצה אותו, שאני מוכן אפילו להיכנס דרכו, רק לא להגיד שהוא קיים. אז הוא כבר לא יהיה קיים. עכשיו, שים לב מה עשיתי. לקחתי את השולחן שהוא חומר, אמרתי לך שהוא בכלל סוג של רצון. עוד קודם אמרנו, אם היה שולחן ולא היית מרגיש שיש, אז אין. אם היה שולחן ולא היית רוצה שיהיה שולחן, אז מבחינתך אין. אבל מחשבה. זאת אומרת שהרצון, זאת אומרת ששולחן זה סוג של רצון. עכשיו בוא נדבר על מחשבה. אם היה שולחן ולא היית יכול לחשוב על שולחן, היה שולחן? לא היה שולחן. אם אתה לא יכול לחשוב על זה, אז מבחינתך זה לא קיים, אתה לא יכול לחשוב על זה. זאת אומרת שמה זה שולחן? סוג של מחשבה. ולכן, אז מה ההבדל בין חומר לשולחן לרגש? גם רגש, רגש זה סוג של רצון, רגש זה סוג של מחשבה, רגש זה סוג של... אתה בסוף מבין שזה אותו דבר. זה צורות שונות, יש כמו יש אני מרגיש ככה, יש אני מרגיש ככה, יש שולחן, יש זה צורות שונות של דברים שונים. שאלות? דברי רק בקול, כן. הכל מבולבל לי, אבל אני מנסה להיות אמיתי. לכולם זה מבולבל, אל תלחצי. לא, תגיד זה לא מסודר. עד שאת לא רואה את כל התמונה כולה, זה מבולבל. רק שתביני את הכל עכשיו הבנתי, אז זה מסודר, עד אז זה מבולבל. אתה לא אומר, ככה, ככה, איך זה מסתדר, איך זה מתחבר, לא יודע. אין דרך. תחנות? יש תחנות. תרשום. כן. אולי תסביר את התחנות. זה מה שרציתי להסביר. לא, מה? אצלי, הכל מבולבל, כאילו אני מנסה להיות אמיתית עם עצמי, אבל אני לא יודעת איך. כן, כנת בהתחלה. כי אני לא חווה את הדברים. למשל, זה לא הרצון. אני מנסה לעבוד על זה שלא אני רוצה.
לחפש מה האמת, בדיוק, בדיוק, אוקיי, כן. אבל איך אני יודעת את זה? לפי הבנה שלי, כאילו אני באמת לא רוצה דברים, אבל כאילו אולי, אולי אני לא אמיתית, אני לא יודעת איך לצאת מזה. יש, הבנתי, את אומרת כזה דבר, שאת מנסה לברר אם את רוצה או לא רוצה, אם זה רצון שלך או לא, ואז את חובה שאת לא רוצה את זה, אם זה רצון של משהו, את אומרת, רגע, אבל אולי אני לא אמיתית. אז אולי זה שאני חושבת שזה לא רצון שלי, זה לא אמיתי, וזה כן רצון שלי. נכון? כן, אז... בואי נסביר את השאלה עוד פעם. כן, תמשיכי. ועוד משהו ששמתי, נגיד, יש לי רצון שהילדים שלי לא ימות. אבל יש לי התקשרות אליהם, אז שם אני באמת רואה את הרצון מאוד חזק. אבל סתם נגיד שאני עושה דברים ואין לי התקשרות אליהם, אז אין לי שם את הרצון. יש לך רצון במינון אחר. כל דבר יש לך רמה של רצון. נגיד, את מה את אוהבת יותר? את הילדים שלך או את הקיר? את הילדים. אבל גם הקיר יש לך רצון שהוא יהיה פה עכשיו, או רצון שהוא לא יהיה פה. יש לך רמה מסוימת של רצון שיהיה רמה שלא יהיה. אבל אם הקיר לא אכפת לי, אם הוא יהיה או לא יהיה. זאת אומרת, אין לי כאן התקשרות. זאת אומרת, איפה שיש התקשרות, יש רצון לי. מה את באה לומר בזה בעצם? איך אני יוצאת מההתקשרויות? אני רוצה להסביר. עוד פעם, יש פה שתי לא, את לא צריכה לצאת מההתקשרויות. לא משנה מה רציתי להגיד, תזכרי, לא צריך לצאת מהתקשרויות. אבל אני סובלת מזה. את סובלת, התרכזי. אני שואבת את עצמי, סליחה. אין לי שום רצונות, יש לי רצון, אני לא רוצה שהילדים שלי יקרה עליהם משהו. זאת אומרת, זה מעלה סבל. זה פחד, חרדה, אתה לא יכול לשמוע עליה בשקט, תינוק. לא מפחד של הילדים שלו יקרה משהו, זה ישן, רגוע. אבל אתה, שאתה כל כך חכם והצלחת, עכשיו יש לך הרבה פחדים. אתה מפחד לאבד את זה, מפחד לאבד את זה, מפחד לאבד את החיים הטובים שהשגת. כאילו עבדת כל כך קשה, עכשיו אתה לא יכול להירדם, מפחד לאבד את זה. תסתכלי, הפחד, הסבל, הוא לא בגלל שאת רוצה שהילדים שלך לא ימותו. הפחד הוא בגלל שאת לא מבינה למה את רוצה שהילדים שלך לא ימותו. תסבירי מה הבנת. אני חקרתי את זה, תגידי. מה, לפני מה חקר, מה הבנת, מה אמרתי? שהפחד זה לא בגלל הילדים, זה בגלל... כאילו, בגללי. לא, עוד פעם. בן אדם אומר, אני לא רוצה שהילדים שלי ימותו, ואני מפחד שהם ימותו, ולכן לא נרדם בלילה. רע לו, לא כי הוא לא רוצה שהילדים שלו ימותו, כי הוא מפחד, לא. כי הוא לא מבין למה הוא רוצה. אם הוא היה מבין למה הוא רוצה שיהיה לו חיסרון, אז הוא מרוצה מהחיסרון. אם היית מבין למה אלוהים רוצה את הרצון שלו, אז דהיינו למה אתה רוצה את הרצון שלך, אז לא היית שונא את הרצון שלך. אז היית אומר, הרע הזה הוא טוב, היית מבין למה אתה רוצה שיהיה רע. וזה לא מדובר פה על להפסיק לרצות. זה לא עניין של טוב, בוא נפסיק לרצות. בוא נשתחרר מתלות רגשית, זה לא קונספט הזה, זה משהו אחר. בוא נבין למה יש, רק להבין, אני לא רוצה לשנות כלום. אני אוהבת אותם, אני אמשיך לאהוב אותם. אני שונאת אותם, אמשיך לשנוא אותם. אני רוצה להחליף, אני אחליף. אבל אני לא קשור לזה, את רוצה עכשיו לא לפחד, אל תפחדי, רוצה לפחד, תפחדי. הנושא הוא אחר, להבין למה אני רוצה שהם לא ימותו. להבין, אני לא, בסוף כן יהיה לך רצון, רק אתה תבין למה יש לך רצון, ואז אתה לא תסבול מזה שיש לך רצון. אני יש לי רצון, עכשיו אז דבר, יש לי רצון. אבל אני מבין לפחות למה יש רצון. כן, אני מבין. זה לא עניין שחרור מהרצון, זה שחרור מזה שיש לך רצון, אתה לא מבין למה יש לך, למה יש עולם. לא נגד העולם, נגד שאתה לא מבין למה יש עולם. אני גם לא נגד לא להבין, אל תבין, אבל לא יכול תבין למה אתה לא מבין. אני לדוגמה, אם עכשיו הייתי מחובר בתודעה שלי להבנה למה יש עולם, אז לא הייתי מדבר. אז כרגע אני מדבר כי אני לא מבין למה יש עולם, אני לא מבין מה רע ולכן אני מנסה לתקן אותו. אבל אני טוב לי מזה שלא מבין. כאילו יש לי הבנה למה אני בוחר לא להבין. עכשיו רגע, אז אני רוצה להגיד כמה נקודות. נקודה ראשונה, את לא אמורה להשתחרר מהרצונות. את אמורה להבין את הרצונות, למה אני רוצה את זה. זה טוב שאני רוצה את זה או לא, לא יודע, אבל למה אני רוצה את זה, למה? חכי, קודם כל שתביני מה את אמורה לחפש. את לא אמורה להגיד איך אני משתחררת מהרצון, כי לא השחרור מהרצון הביא אותך לזה. אם בן אדם לא יהיה לו שום רצון, הוא גם יהיה בדיכאון.
כי הוא יהיה חסר את הרצונות. אתה צריך שיהיה לך רצונות, אבל לפחות תבין למה. ואז אתה תחווה את זה כדבר אחר. כל בן אדם יש לו רצונות, וזה בסדר שיש לך רצונות, אבל לפחות תבין למה יש לך רצונות, ולא נגיד רצונות. אפשר לזוז בלי רצון. זה א', שנייה. למה אמר שצריך לזוז? לא, ברצינות. כמו, אי אפשר לסבול בלי רצון. לא צריך רצון. עכשיו, דבר שני, את שאלת עוד שאלה, את שאלת, כשאני חוקרת, אני מגיעה למסקנות, ולא מצליחה להיות בטוחה בהן, כי אני אומרת, אולי אני לא אמיתית מספיק. זה נכון. ומה הדרך לפתור את זה? על ידי שתשאלי, מה זה אמת? מה זאת אומרת? שאת אומרת לעצמך, אני חוקרת, ואני לא, ואני חובה שאני לא אמיתית מספיק, ולכן אני לא בטוחה במסקנות שלי. או אני אומרת, מגיעה למסקנה, אני אומרת, רגע, אבל לא מספיק אמיתית, אולי אני טועה. זה נכון. והדרך לצאת מהברוך הזה, זה על ידי שתמצאי בכל המציאות דבר אחד שאת בטוחה בו, ולפיו תנסי להסיק מסקנות. את צריכה למצוא דבר אחד שאת בטוחה בו. שהוא, זה אני בטוחה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. רגע, אני רק מסביר לך את העניין. כל זמן שאין לך שום דבר שאתה בטוח בו, אז איך תהיה בטוח במשהו? אני, לדוגמה שהסתבכתי עם שאלות, אמרתי, עזוב עזוב, אני יכולה למצוא משהו אחד שאני בטוח בו. לפני שאני עכשיו רץ, אני קיים, לא קיים, מי אני, מה אני, קודם כל יש משהו אחד שבטוח בו בכלל. במה אני בטוח? הגעת למשהו שאתה בטוח? כן. בסוף. ברור שבסוף. הקטע הוא שכשאתה בטוח, כשאתה מגיע לדבר האחרון שאתה בטוח בו, אז תברר לך שום שאלה. לא נשאר לך שאלה טוב. אז רגע, אז עכשיו לפי זה, יש זה או אין זה? לא, אין שאלה. עכשיו רגע, שנייה. עכשיו איך אתה מגיע לדבר האחרון שאתה בטוח בו? איך אתה אומר? קודם כל, אתה שאתה מחפש אותו. אם אתה אומר, אם אתה מחפש במקום הלא נכון, אם אתה אומר, אני רוצה להשתחרר מהרצונות שלי, זה לא המקום הנכון. אתה צריך להגיד משהו אחר. כדי להשתחרר מהרצונות, צריך להבין את הרצונות, להבין את המנגנון. כדי להבין את המנגנון של הרצון, צריך להבין את המנגנון של האני. מה זה אני? אם אני רוצה להבין איך עובד הרצונות שלי, צריך להבין מי אני, מה זה הרצון. כי אני רוצה. כן, אם אני לא מבין מי זה אני, איך אני אבין את הרצון שלי. וכדי להבין את האני שלי, אני צריך באמת להבין אותו, באמת להבין משהו, אני צריך להבין את המציאות, בסדר? וכדי להבין את המציאות, אני צריך למצוא משהו שאני בטוח בו. אם אני לא בטוח בשום דבר, איך אני יכול להבין משהו? בן אדם זה נקרא לבנות בניין שעומד באוויר. בן אדם בונה תיאוריות שלמות, ואין לו שום דבר שהוא בטוח בו. לכן, כשאמרתי לו קודם, אתה עושה, זה מפיל את כל המגדל. ומי אמר, אולי הכל לא נכון? כלום, אז זה משתק אותו. לכן, מה שצריך לעשות, זה לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? גם בזה יש דרגות, הנה עכשיו גם דרגה יותר גבוהה. לחפש את האמת פירושו, לשאול במה אני יכולה להיות בטוחה, שלא יהיה לזה ספק, שאני לא יכולה לשאול אולי זה לא נכון. קודם כל צריך למצוא משהו שאתה בטוח בו, אם אתה לא בטוח בשום דבר, איך תפתור שאלות? אז זה הכל ספקולציות. לכן, עכשיו, אם אתה, אם בן אדם נגיד לומד את הנושא של תורת הקבלה, לא, לא, אני רוצה להסביר את זה. או כל דבר אחר, זה גורם לו לכאבי ראש, לתסכולים לעצמי, למה? כי הוא נאחז בשכל של קליפות, שמסובב אותו כל הזמן, סחור, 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 סחור. יש אין, אין יש, כל הזמן הוא בלופים, רצון לזה, רצון לשם, מפה משם, והוא לא יוצא מהלופ הזה. למה? כי הכל בנוי על מגדלים פורחים באוויר, זה הכל אין שום מחיזה במציאות. אבל אם אתה בא למה שאני אומר, לדוגמה, אני נותן לך קונספט אחר, אני אומר לך, תחפש, סביר לך בהיגיון, זה גם כל מה שאני אומר, דרך אגב, הוא גם הגיוני, לא אומר שום דבר לא הגיוני. ברור, בגלל זה אני טוב. כן, פעם שהוא שאל אותי, למה זה שכל שנשאר לאיזה רובריקה? לרובריקה את השכל. כל תהליך בעולם, שאתה פותח חנות מקולת, יש את אותו תהליך חשיבתי של עכשיו. במה אני בטוח? אני בטוח שיש צורך, בטוח שיש לקוחות, בטוח... אתה לא יכול לבנות, טוב, בוא נפתח עסק שלא יודע מהו. בוא נתחיל למכור. מה למכור? מי למכור? למה אתה רוצה למכור? אני בסך הכל, כל שכל בעולם, תסתכל מה עומד מאחוריו, למה הוא ככה, למה אתם מתכננים פרויקטים ככה, למה בונים בניינים ככה. כל דבר יש שכל. אתן לך דוגמה. עזריאלי, שני מגדלים, נכון? מה ההבדל ביניהם? בצורה. יש ביניהם הבדל בצורה, נכון? שני הבדלים. נכון.
לא, לא, אחד, אחד משולש, או משהו, ואחד ליקוד, כן. עכשיו, מי הגבוה ביותר? תחשבי. מי, בהיגיון? אף פעם זה שאלה באיזה טריוויה, אבל מי הגבוה ביותר? זה שאלת היגיון. למה זה שאלת היגיון? כי לבן אדם נראה שזה בעיית עיצוב. אז זה לא בעיית עיצוב, זה בעיית אדריכלית. איזה בניין בונים? הבניין הגבוה ביותר, איך בונים אותו? בצורה של... ברובה. לא. לא, פירמידה. לא. עיגול. בוא נאמר. פירמידה, אבל אין שם פירמידה. עיגול. למה עיגול? בשביל זרימת הרוח. כשהרוח לא תיכנס חזיתית, אז העיגול נותן לזרימת הרוח, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת... אבל הבסיס של המרובה יותר גדול. זה לא אכפת לי, אני אומר עכשיו על השכל, אני עכשיו רוצה לקחת תהליך, תהליך אדריכלי, שאומר לך שאם אתה בונה בניין מספיק גבוה ואתה רוצה שהרוחות לא ייכנסו בו, תעשה אותו בצורת עיגול כדי שלא יהיה חיכוך. זה שכל שלומדים אותו באדריכלות. אבל מה השכל שיש בזה? מה אנחנו לומדים מכך? שאם אתה חווה התנגדות חזקה, אתה צריך לדעת להחליק את זה, כאילו לא ליצור התנגדות, כי כשיש לך רוחות מהקמה שלמעלה, כדי שלא יתנגדות, תנסה לעשות את זה בצורה מעוגלת. עכשיו, מה... עכשיו, השכל הזה, אני משתמש בו בשביל הבן אדם. בן אדם אומר, תקשיב, יש לי רצונות, נכנסים בי, פחדים, חרדות, מה אני אומר לו? תעגל את זה. תנסה להחליק את הקצוות, אל תגדיר. כי הבניין כשהוא מרובע, הוא מוגדר. זה דופן אחד, זה דופן שנייה, אז הרוח נכנסת... אין לה לאיפה לברוח. אבל תקשיב, כל נקודה ונקודה שיהיה לה מפלט משני הצדדים. שאתה יכול לברוח לימין, יכול לברוח שמאל. להגיד שרוח נכנסת בעיגול, היא תמיד מתפצלת באופן שווה לצדדים. זאת אומרת, השכל עכשיו הזה, איפה הוא נמצא? באדריכלות. כאילו זה שכל של אדריכלים, אבל אם אתה שואל רגע, ולמה בונים את זה ככה? מה השכל שזה ככה? זה כל דבר ודבר. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח פלאפון, דוגמה, אוקיי? מה גורם למכשיר פלאפון להיות טוב? אחד מהדברים שגורם למוצר להיות טוב זה נוחות השימוש בו. עכשיו, מה זו, מה אנחנו למדים מכך? וככל שאתה צריך יותר הוראות, זה אומר שהפלאפון פחות טוב. אם אתה ישר משתמש בו בלי לטעות, זה הכי טוב. אינסטינקטיבי מה שנקרא עכשיו, אינטואיטיבי. עכשיו, מה אתה מבין מכך? שאם העולם שלנו הוא כל כך חכם, אז כנראה שזה אומר שלא יכול להיות שאתה צריך הוראות. אם העולם שלנו הוא כל כך חכם, אם הוא אקראי לגמרי, אז ברור שלא צריך הוראות, כי אין שום משמעות לשום דבר. אם הוא כל כך חכם, אתה אמור להבין שאתה לא צריך הוראות, שכל מה שאתה עושה זה טוב. כאילו, למה לך להניח שאתה צריך הוראות? אני אומר, מה אני צריך לעשות? למה אתה צריך להניח שאתה צריך תוכנית עבודה? נגיד, הספר מסילת ישרים מתחיל בסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שהתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, ומה צריך שישים מבטו ומגמתו כל ימי חייו. כלומר, צריך, הדבר הכי חשוב בחיים, שתבין מה אתה צריך לעשות. אבל זה לא נכון. הדבר הכי חשוב בחיים, שתבין האם אתה בכלל צריך לעשות משהו, לדוגמה. זה גם לא הכי חשוב, יש יותר פנימה. נגיד שמסתכלים על בעלי חיים. כל העולם כולו עובד בצורה מופלאה, אף אחד לא שואל שאלות. החתול שואל מה אני צריך לעשות בחיים, לאיפה אני צריך להגיע, מה יהיה בפנסיה, יש אלוהים, הוא חי, הוא לא שואל את השאלות האלה. וכל העולם חי ככה, כל העולם הדומם, הצומח, החי. זה קצת קומץ של בני אדם ששואלים כמו חופרים. מה יהיה? מה אני אעשה? מי ידאג לי? מי... כל הזמן, והם לא נחים ולא נרגעים ובונים, ונעשה, אולי נגיע לחלל, נגלה משהו חדש. והם לא מסוגלים סתם ללכת ברחוב. או סתם לשבת על כיסא. רגע, אבל אם לא היה לי רצונות, אתה לא עושה כלום. מה אתה צריך לעשות? לאיפה אתה צריך להגיע? מה חתול עושה אחרי שהוא מסיים לאכול? יושב ולא עושה כלום. האריה, מלך החיות, מה הוא עושה רוב היום? ישן 20 שעות ביום ישן. לאיפה אתה צריך להגיע כל כך? אני מפחד. עכשיו, מה עושה בן אדם עשיר שהצליח להשיג הכל? מה אמור לעשות? לישון. לא לעשות כלום. לא, אבל אם יהיה לי כל, אני לא אעשה. אבל מה אכפת לך לא לעשות? לאיפה אתה ממהר? הבנו עכשיו, מה באתנו בכל העניין? בכל מקרה, הנושא שאנחנו חוזרים אליו זה הנושא של לחפש את האמת. לחפש את האמת פירושו, למצוא דבר שאתה בטוח בו. אם אין לך שום דבר שאתה בטוח בו, אתה לא יכול להתקדם לשום מקום. אין מה לעשות. מה לעשות? מה אני יכול לעשות?
אדם אומר רע לי, אומר לו רע לך, תנסה להבין למה רע לך. טוב, רוצה להבין, מתחיל להבין תיאוריות. אבל אם אתה לא, אבל אם אין לך שום דבר שאתה בטוח שהוא ככה, אז איך עכשיו תתחיל להבין? כל תיאוריה אתה יכול להגיד הפוך. איך אתה יכול להגיד, מה הוא דבר בטוח? דבר בטוח זה דבר, או מה זה אמת מוחלטת? דבר בטוח זה דבר שאתה, קודם כל שהלב שלך לא שואל האם הוא בטוח או לא. או לא יכול לשאול. זאת אומרת, זה יכול להיות יחסי. אתה, אני אתן לך תשובה. מבחינתך שיהיה יחסי. אתה צריך שלך יהיה טוב, נכון? אתה צריך שעוד אנשים יהיה להם טוב. אז עוד דאג לעצמך. מבחינתך אם לך יהיה טוב, אז עוד, תסתדר. מה זה בעיה שלי שהם לא יהיו במחפת חמם, בסדר? לא, אתה מבין מה מתכוון? יש הרי איזה חפירה לעומק. יכול להיות שבן אדם אחד יהיה מספיק באמצע, ואחד יהיה לא מספיק במינצע. אני כדי לא לסבך, כדי לא להתחיל עכשיו להיכנס לך לדברים עמוקים, אני אומר לך בפשיטות. אתה צריך להגיע למשהו שאתה תהיה בטוח בו. מה זה אומר שאתה בטוח בו? שאתה לא שואל האם אני בטוח בו. בעלי משה. זה לא משהו. רגע, קודם כל הבנת מה זה נקרא בטוח, שאתה לא יכול לשאול אם אני בטוח בו או לא בטוח בו. האם זה נכון? אז אתה לא בטוח בו. שיהיה משהו שאתה לא יכול לשאול האם זה נכון. שאני קיימת. אתה בטוחה בזה? יש תחושה שאני קיימת. למה מה שאומרת זה לא אמת מוחלטת? למה? למה מה שאת אומרת זה לא אמת מוחלטת? את אמרת שזה שאני קיימת זה בטוח. למה זה לא אמת מוחלטת? אני אסביר למה, מאוד פשוט. קודם כל ברמה הלוגית אני אסביר. כשאת אומרת אני קיימת, יש לזה משמעות עבורך? כן. יש לזה משמעות, אחרת לא היית מדברת על זה עכשיו, נכון? אם את אומרת אני קיימת ויש לזה משמעות, זאת אומרת שבראש שלך את יכולה לדמיין אני לא קיימת. אם לא היית יכולה לדמיין אני לא קיימת, אז אין דבר כזה אני קיימת. נכון? אז אם את יכולה לדמיין שאת לא קיימת, זאת אומרת שאת יכולה בראש שלך לחשוב על ההפך של זה. אז זה לא מוחלט. מוחלט זה דבר שאתה לא יכול לשאול האם הוא נכון או לא. האם את יכולה לשאול האם אני קיימת? כן. אם בן אדם אומר שיש משמעות לזה שהוא קיים, הוא אומר אני קיים. אם הוא אומר אני קיים ויש לו איזה משמעות בעיניו, זאת אומרת שיש משמעות בעיניו גם לאני לא קיים. זאת אומרת שאפשר... נכון. רגע, חכי. זאת אומרת שגם לשאול, זאת אומרת שהוא יכול לשאול, אני קיים או לא קיים. אם יש לך משמעות לדבר, אז אתה מכיל בתוכך גם את ההפך שאתה יכול לשאול, זה נכון או לא נכון? אז נכון, הכל זה ככה. אז מה שבטוח זה האחד? מה זה אומר? מה זה אומר? אולי האחד. הכל מין שאולי. שהוא גם הלא קיים וגם הקיים. אם תצליחי להבין שני דברים הפוכים, את לא יכולה לשאול את עצמך אם זה נכון או לא. כי אין פה נכון או לא, שניהם הפכים, שניהם נכונים. מה הבנת אתה? אתה אומר שבעצם אם אתה יכול... אם איכשהו היית מצליח לחוות ששניהם נכונים, אתה יכול לשאול רגע, זה נכון או לא נכון? שניהם נכונים. הבנתי. ואיך אתה מגיע, את הבנת? אם תצליחי להגיע למשהו מסוים שבו היש והאין יתחברו לך, שבו תביני שיש ואין זה אותו דבר בכלל. אז לא תוכלי לשאול אם זה נכון או לא נכון. כי אין בזה נכון ולא נכון, זה שניהם נכונים. כשאני אומר שניהם נכונים, הכוונה גם רק יש, גם רק אין, וגם יש ואין. כי אפשר להגיד, אולי שניהם, אולי לא נכון, אולי לא שניהם נכונים. אז נכון, גם לא שניהם נכונים. רק יש, רק אין, וגם יש וגם אין. ואיך להגיע לזה? ההבנה הזאת מפרקת את התודעה. אין תודעה. אתה לא יכול גם לחשוב שיש בין זה אחד, וגם לחשוב שאתה קיים כנפרד. אי אפשר. עכשיו, איך להגיע לזה? על ידי השלילה של ההפך. אם בן אדם אומר, אני רוצה רק אמת מוחלטת, ולא אומר שמספיק לו אמת אנושית, או כל שקר אחר, בסדר? אומר, לא, אנשי, לאנשי, פילוסופי, מתחיל להיכנס להגדרות. אם בן אדם אומר, אני רוצה רק את האמת המוחלטת, רוצה, למה? ככה אני רוצה, בסדר? מה שזה יגרום לו, שהוא יאבד את האחיזה שלו באמת הלא מוחלטת. וכשהוא יאבד את האחיזה שלו באמת הלא מוחלטת, אז הוא פתאום יחווה שהוא בטוח באין הגדרה, בכלום. אם שום דבר לא בטוח, זה אומר שמה שבטוח זה שום דבר. השאלה אם אתה יכול לחוות את זה, כי אם אתה בטוח בשום דבר, אז לא יכול להיות לך רע. אני בטוח בכלום, נגיד.
אבל בטוח בזה. לא, אני לא בטוח. לא, אני בטוח בשום דבר. כאילו, אני יודע שום דבר. אני חושב על כלום. אני, כאילו, אתה בטוח בשום דבר. אז אתה נעלם. אז אתה חוזר, אז יש את התהליך. אבל איך להגיע לזה עוד פעם, ותכף תסבירו לי מה אמרתי, איך להגיע לזה? על ידי השלילה. אם בן אדם אומר, יש לבן אדם בחירה. אם בן אדם אומר, סבלתי מספיק. או שאומר, בא לי ליהנות יותר. בסדר? על שני הצדדים. הוא אומר, אני רוצה מוחלטות. אני רוצה ליהנות בחיים רק מהנאות מוחלטות. לא רוצה יותר הנאות שמתחלפות לי כולה. אני רוצה למצוא משהו שאני נהנה ממנו שלא מתחלף. כשהפעם אחת אני נתפס אליו, הוא... טוב, למה אי אפשר למצוא דבר שלא ישתנה? כי אם אתה מוצא אותו, זה אומר שעכשיו הוא לא קיים. זה אומר שהוא יכול להשתנות. בן אדם נגיד אומר, אני רוצה למצוא משהו טוב, שכשיהיה לי אותו שאני לא יכול לאבד אותו. אין דבר כזה. כי אם מצאת אותו, זה אומר שעכשיו לא הלכה אותו, זה אומר שהוא יכול לא להיות. לכן אתה חייב למצוא משהו שכבר קיים. אתה חייב למצוא משהו טוב שהוא כבר טוב, שהוא כבר קיים כרגע. ובכל מקרה בסוף, אז אם הוא כבר קם כרגע, למה אני לא חווה אותו? אז אולי אני חווה אותו, אבל אני לא יודע שאני חווה אותו. הנושא פשוט, בואו נתקדם. פשוט? לא, תבינו, זה דברים פשוטים. אם עכשיו פשוט, זה לפי הרמה. יש רמה נמוכה, זה שם מסובך, לא מבינים מה הוא בכלל שאל, איזה קשר. זה הכל הקדמות. זה נקרא הקדמות. עוד הקדמה, עוד הקדמה, עוד הקדמה, עד שבסוף תבין מה רצו ממך. אני מבין מה אתה רוצה. לא, לאט לאט, כי בסוף אתה, כאילו עוד דבר, עכשיו הבנתי, עוד הבנה, עוד הבנה. כן, שכנות, שכבות. כן, בדיוק. כמו דרגות כאלה. עכשיו, בואו נסכם את העניין. בואו נסכם את העניין. הנושא הוא כזה. האדם צריך להחליט שהוא מחפש את האמת. מה זה נקרא מחפש את האמת? מחפש את המוחלטות. אם הוא רוצה. מתאבד עליה, בקיצור. אם בא לו להישאר בזגזוגים, עכשיו, עדיין זה מפחיד. אבל יש שני דברים. אתה תזכור משהו. אם אתה קיים, אתה לא יכול להיעלם. אתה צריך, יאללה, על כל הקופה. מה שיהיה יהיה, מה יש לי להפסיד? מה יש לי להפסיד? אני כבר בדרך. בסדר, שנייה. אם אני חייב להבין משהו באופן מוחלט, בסוף הוא יבין באופן מוחלט את הכלום. למה? כי הוא אומר, אני רוצה להיות בטוח במשהו, אז אני לא בטוח בזה, ולא בטוח בזה, ולא בטוח בזה, ולא בטוח בזה, ואז הוא מתחיל גם, ואז זה כבר לא מעניין אותו יותר, כי לא, הוא לא בטוח, וזה לא רוצה, זה לא מעניין אותו, הוא רוצה רק דבר אחר, כי הוא רוצה את המוחלטות. ולמה בן אדם נגיד מפסיק ליהנות? כי ההנאות הן לא מוחלטות, זה הנאות זמניות, אומר, עזוב אותי, אין לי עצבים להתחיל ליהנות ועוד פעם לא ליהנות. אני רוצה פעם אחת למצוא משהו שלי תמיד טוב, אין לי כוח כל פעם, טוב לך, רע לך, רע לך, טוב לך, אני מס. חלס, עזוב, תן לי משהו אחד, או שלא רוצה שום דבר. לא, אין לי כוח לבלגן הזה. אדם שאומר, אני רוצה את השקט מבפנים, לא רוצה יום ככה, יום ככה, עזוב, אין כוח, נמאס. או טוב דרכו להטיב, הוא עושה לך רע כדי שתבין את הטוב, כל השטויות האלה, עזוב אותי. טוב, אני, או שאני רוצה, או שהכל טוב לי, או שעזוב אותי, לא רוצה סיפורים. אם הוא באמת רוצה את זה, אז הוא מגלה שאי אפשר. עכשיו, אי אפשר, אי אין אפשרות. ואז, אם הוא כסיל, הוא אומר, טוב, אי אפשר, אי אפשר, בוא נמשיך לסבול. ואם הוא חכם, הוא אומר, אין דבר כזה אי אפשר. כל זמן שאני לא ניסיתי עד טיפת דמי האחרונה, אולי אפשר. אולי. אולי, לך תדע, אולי אם אני אנסה עוד טיפה, אולי כולם יצליחו ואני דווקא אצליח. מה, אני אכפת לי מהם? כאילו, נגיד אחרים לא הצליחו, אז מה, אולי אני אצליח? עכשיו, מי שלא אוהב את עצמו, אומר, תקשיב, אבל כולם לא הצליחו, מה הסיכוי שאתה תצליח? אדם שהוא אגואיסט, כמו שאני הייתי, או כמו שעכשיו נגיד, כי גם אלוהים הוא אגואיסט, זה לא רע להיות אגואיסט, מה אכפת לי מכולם? זה שכולם לא הצליחו. מה זה ענייני? אני רוצה שלי יהיה טוב, אני צריך לבדוק עד מה אני יכול. מה זה ענייני שהם אמרו שאי אפשר? מה אני רוצה? אני דואג לעצמי, אני רוצה לוודא שלי יהיה טוב, ולכן אני אבין מה זה טוב, ואבין מי אני ומה אני ולמה זה קורה והכל. אין דבר אכפת לי מאחרים. ואם אתה הולך על המוחלטות, אבל זה, עכשיו, להיות בטוח במשהו, אני אחדד לכם עוד דבר, להיות בטוח במשהו, זה גם לא בקטע שאתה עושה לך עדפה שיצא לך טוב או רע.
כי אתה, בן אדם אומר, אני מאוד מעדיף לגלות ככה, מאוד מעדיף לגלות ככה. לא, אתה רוצה את האמת. לא, אני רוצה את האמת, אם זה ידפוק אותי, ידפוק אותי, אם אני אשתגע, אני אשתגע, אם אני אמור את מה שיהיה, לא אכפת, אני רוצה מה האמת. וזה לא מדובר על פעולה, מדובר על הבנה. מדובר על הבנה, אני רוצה להבין, יש או אין? קיים, לא קיים, אל תבלבלו את המוח, אני לא מוכן סתם לחיות, סתם לסבול. רוצה להבין מה קורה כאן, יש סיבה, אין סיבה, יש רצון, אין רצון, רצה, לא רצה. כי זה משנה לך את כל החוויה, אם נגיד בן אדם היה בטוח שהכל אקראי, אז הוא לא היה יותר נאחז ברצונות. ואם הוא היה בטוח שהכל סיבתי, די הוא מבין מה הסיבה. כי אתה לא יכול להגיד, אני בטוח שהכל יש סיבה, אבל לא מבין מה הסיבה. אז אתה לא בטוח מה הסיבה. רק מי שמבין מה הסיבה, רק הוא יכול בטוח שיש סיבה, או שהוא בטוח שאין סיבה. אז זה משנה לך את כל החוויה, אז אתה משהו אחר ממך, אתה חי אחרת. לנו, ברגע שאדם נחוש, הוא מאבד את האחיזה בכל השקרים, השקרים נעלמים, השקרים מתמוססים, והוא מפחד, ומה יקרה לי, וזה אין לך מה לפחד, מה יש לך לפחד? מה אתה מפחד? מה יקרה? הכי גרוע, נגיד תשתגע, נגיד תמות, בסדר, נו, מה? מה הלחץ? לא רוצה למות. טוב, אל תמות, לא, לא, בסדר, טוב, שם על הכיסא חכה 50 שנה ואתה לא פה. מה זה, כמו שאת אמרתי, כן, אבל אם הייתי שבוע אחרון לפני החיים שלי, הייתי מקדישה לזה יותר זמן. אז מה, בגלל שיש לך יותר זמן לחיות, זה פחות חשוב. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני פשוט, כאילו מה? ואז אם אומרים לך, את מתה בעוד שבוע, את אומרת, טוב, אז אם בכל מקרה בעוד שבוע, אני מתה כבר בעוד כזה, בוא נחפור עד הסופה, לא, אבל אם אני צריכה לחיות פה עוד 30 שנה, אז אני אסבול. סתם אני אחיה אותם, בלי להבין למה. עכשיו, אז עוד נגיד הפך להשתגע, גם אם אתה מודע לעצמך, אז אתה לא משוגע. ואם אתה לא מודע לעצמך, אז לא אכפת לך שהשתגעת. מה אכפת לך? חוץ מזה, מה כבר יש פה להפסיד? מה אתה מפסיד? מה הפסדת? מה הפסדת פה? רבי נחמן יום אחד היה בהלוויה, הוא ראה את כולם בוכים. אז הוא אמר, המת מסתם הצוחק. המת הזה כנראה צוחק. הם בוכים והוא צוחק. למה צוחק? הוא אומר, כי הם כאילו בוכים, חבל שלא נשארת פה בעולם הזה לסבול עוד קצת. מה? כמו שאתה אומר לך, תתחתן, מה אתה... כן, כן. מה אתה מפסיד? אבל אתה לא סובל איתנו. נכון. העולם הזה הוא לא מציאה גדולה. לא רק שהוא לא מציאה גדולה, אלא שפה זה גיהנום, זה המציאה הכי גרוע. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לבן אדם זה להיות קיים. קיים, הכוונה שהתודעה קיימת, לכן אין לזה מילות. עם גוף, בלי גוף, כל המשוגעים שמתו מוות קליני וסיפרו סיפורים, גם אחרי המוות הם... ולא ניכנס עכשיו לנושא. בכל מקרה, הבעיה היא מזה שאתה קיים. וזה שאתה קיים זה לא תלוי בך בכלל, כי אתה לא יכול לא להיות קיים. אתה לא יכול לא לדעת שאתה קיים. אבל אני מגלה לך את הדרך שאם תנסה להבין, רגע, למה אני קיים? מה זה קיים? איך זה קיים? מה זה קיום? אז זה עצמו יגרום לך להעלם. זה כאילו אנשים לא מחפשים, לא כאילו נלחמים לצדדים, הוא לא קודם, תסתכל פנימה, תנסה להבין מה זה אומר אני, מה זה אני? מה זה, איך זה? למה זה? הבנו? שאלה משהו? יום רביעי ושבע. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.